אם ירצה השם, השיעור של היום יוקדש להצלחת אישה נכבדה, פני עוזיאל, לעילוי נשמת יעקב בן פרחה, אשרה ואשר חלקה, אשרה שהניח דבר כזה יפה בעולם, זכה לאריכות ימים, שנים טובות, נעימות וסוף השמחות, להצלחת שי, יקר שי פיננסים, למנוחת אמא בת כמונה, למנוחת חברינו ואהובינו, תמיד חכם, מופלג, ידיד נפש, צדיק וחסיד, רבי דורון רוזיליו, שהצטערתי מאוד לשמוע על סילוקו, וידיד נפש שלנו, החבר, אני יכול שיראו לך, חבר בתורה, בקדושה, בעבודת השם, זכה, ורבי משיב מהאון, זכה לזכויות הרבה. רוח השם תניחנו בגן עדן, גם חסיד הקדוש, שקדן העצום האלוף, רבי חיים, חיים שמריה יוסף, נכון יוסף חיים שמריה, שמריה יוסף חיים קניבסקי, זכותו יגן עלינו. ברשות רבותיי אהובים וחשובים שמשמריהם ויחיים. יום שני שהיה, חיים טובים, התחלנו מהלך של הכנה לחג הפסח, מהלך יפה, אם ירצה השם זה תהיה סדרה של נמשאר בסביבות 8 שיעורים עד החג, אולי פחות, אולי יותר, לא יודע איך שזה ישתלב, אנחנו נבנה את זה על שני חמישי, כדי שיהיה סדרה, כך גם שנמצא בשידור איתנו, וגם דרך המדיה יוכל לעקוב אחרינו, ולעקוב אחרי המערכת, והדרבה והדרבה, יאה ויאה, ויביא אותם למקום נפלא וטוב, ולקדש עם שמיים. נשתדל לשלב בשיעור, כמו שהתחלנו ביום שני, באשדוד גם ענייני הלכה, גם חסידות, גם הנהגה, גם טפטופים ולחלוכית של קבלה, בשפה שאפשר שווה לכל נפש, גם בכללות בעבודה של חודש ניסן, בעבודה של פסח, בעבודה של ליל הסדר בפרט, בעניין של המצות, ארבע כוסות וכל המצוות הנוהגות, כולל כל ההכנות, ובעזרת השם השם ייתן ברכה בזמן, נשתלב עם הכל. יום שני, התחלנו בסקירה על הימים האלו, התחלנו בעבודה של השבת, השבת אם רוצה שנזכה להוציא שתי ספרי תורה, לקרוא פרשת פרה, שבת הבאה פרשת החודש, באשדוד המשכנו גם לראש חודש ניסן, על מעלת ימי ניסן בכללות, והוספנו גם בתניה של ברכת אילנות. נחזור ממש בקצירה עומר בראשי פרקים כדי שהסיבור יחזיק אותנו ראש, וישימו לב לעקוב אחרינו. גם בשביל מגיע ליום שני באשדוד, מצוין, שלא מגיע, דרך השידור, דרך כל הקווים וכל האמצעים, כדאי לעקוב, כדי שיהיה רצף, בעזרת השם עד בדיקת חמץ, הגיעו כולם עם כל ההכנה, עם האגדה בראש, עם התוכן של הלילה, עם העבודה של החג, ואין לי ספק שמי שיהיה איתנו, הוא יהיה שמח מאוד בחג הזה. בעזרת השם ובתפילה, בתקווה שהכל יהיה בירושלים הבנויה, בתוך שמחה ובריאות, בית המקדש, בנוי משוכלל, אמן כן יהי רצון. אז כמו שפתחנו, השבת אנחנו נזכה לקרוא פרשת פרה. בנוסף לפרשת השבוע, פרשת השמיני, ששם מדובר על נושאים רבים, וגולת הכותרת, חותמת של הפרשה, זה קדושת המאכלות וקדושת האדם. דיברנו על זה יום שלישי בשיעור המרכזי בחיפה. שם דיברנו באריכות על עניין הקדושה, מהי קדושה, איך משיגים קדושה, ועוד סביב זה שיעור נפלא, כדאי לעקוב אחריו. אבל בנוסף, המפטיר של הפרשה, יקרא פרשת פרה. מעיקר ההלכה דעת רוב הפוסקים, פרשת פרה היא מדאורייתא. כמו פרשת זכור. נפקא מינה, שכל אישה שיכולה לשמוע, זה מצווה גדולה. אישה שמטופלת בילדים קטנים, ומצבים כאלו, נגיד הנוס רחמנא פטרי. אבל כל אחד אפשר, כדאי שזה יהיה. כדאי מאוד. בחסידות מבואר, עניינים הרבה בפרשת פרה. פרשת פרה זה שורש של שער החמישים של הבינה. ובכלל, העניין של פרשת פרה זה התמדת הטהרה, להיות האדם טהור בכל עת. רבנו הארי הקדוש, זכותו יגן עלינו, הזהיר לאדוננו קדוש השם מכובד רבנו המערכו. הזהיר אותו בשביל לזכות לכתר תורה, ולזכות להשגת החוכמה, חוכמת התורה, וכל המעלות הנשגבות שבזה, חייב להיות האדם טהור בכל עת.
טהור סובל כמה משמעויות. ברשותכם ניתן דקה תשומת לב לעניין הזה. טהור לא רק מטומאה, בוודאי, שלא לפגום חד ושלום מטומאת העבירות, שאין דבר שפוגם ומלכלך ומזהם בתוך מזה. טהור גם מכל לחלוכית של פגם. יכול להיות משמעות של מחילה מטהור זה טמא, ההפך מטהור זה טמא. יכול להיות משמעות של חד ושלום טומאה, בא לידי ביטוי בחד ושלום מפגם, מעבירה, חד ושלום, חד ושלום חמור, גילוי הריות, לדברים לא צנועים, או מראות אסורות, ויכול להיות גם, למשל כעס, או תינופת, או כל דבר שמלוכלך, למשל, עצם הגלישה בדור של, אני מדבר בפרקטיקה בדור שלנו, עצם הגלישה באינטרנט, זה מסך. קשר, לא קשר, זה מסך בנפש. אי אפשר להתעלם את זה. עצם הכניסה לביוב הזה זה מסך. למה הדבר דומה? כמו שאחד עובר בתוך תעלה של ביוב. אפילו שלא עובר שם אותו רגע ביוב, וזה נגיד יבש, וזה ביוב. אבל הצחנה מנת חלקו. אם אתה עובר בתעלה כזאת, גם זה לא רטוב, אבל זה מקום שעבר ועובר בו הרבה שנים ביוב, יש בו ריח קשה, נדבק הריח. הריח נדבק. אי אפשר להתעסק באש, ולא יהיה ריח של אש, בבגדים. אז ברוך השם הוא לא נשרף, לא קרה לו כלום, אבל ריח של נתפס בבגדים. להבדיל ככה זה הצינור הזה. זה גם הדבר. וכן זה הדרך, אז כמה שאדם יזכה, קודם כל ישמר מכל לא תעשה, רק כך להיות אותו טהור בחולת. למשל, גם בא ניסיון של כעס, משום אופן הוא לא כועס. שאני אומר לא כועס, לא רק בפה, גם במחשבה הוא לא כועס. נשאר שלב, שענן, עד גבול הדיש. רבי נחמן כותב, סוד עמוק. אומר, הרבה פעמים, וזה כדאי שכל אחד יזכור אותו, הרבה פעמים, בשמיים הקדוש ברוך הוא פלוני, כזה בעל לב טוב, נתינה, יראת שמיים, אני רוצה שפלוני הזה יתעשר. ככה הקדוש ברוך הוא מחליט. הוא עכשיו גוזר על פלוני, שיהיה לו זה 300, 400, 500, 700 מיליון דולר בחשבון. לא צריך לצאת לקדוש ברוך הוא לעשות. אם השם החליט, הוא נגמר, זה לא... זה יהיה. אבל יש אופוזיציה, וזו אופוזיציה מלאכים, מאיזה מלאכים? יש מלאכי חסד שמלמדים זכות, ויש מלאכי חבלה מקטרגים, מאיפה הם יברו? מהאבונות שלו, פתאום זה אחד עומד אחד כמו המלאק, הוא נברא מפגם הברית שלו, הוא נברא מלשונה, הוא נברא מזה, הוא נברא מזה, מתחילים להקים מלחמה, לא אתה רוצה לתת אור אשר? ככה וככה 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 וככה, השם אומר כן, יש מחלוקת עכשיו, אז מה נעשה? מה נעשה? דרומי יקום. מון ישלח לו ניסיון, שלוחים לו כעס. אם ייפול בכעס, איבד את העושר. אם ימבסוט נגד הכל, קיבל את זה. וזה דברים שקורים כל יום. כל פעם שבא ניסיון של כעס, אפילו במחשבה, צריך לזכור מה עומד מנגד. אז יש כאן אם כן, מפתח גדול מאוד. אז זה גם עוד סוג של טומאה שמנו בספר החסידות, שצריך להיזהר ממנה. פרשת פרה, יש לה כוח לתקן את נפש האדם, מן הקצה לקצה. שכן, בזמן שהיה בית המקדש קיים, שנזכה עוד בקרוב, עוד החודש הקדוש הזה בא לנו תבב לברכה, נזכה לעלות ולראות בבית המקדש האמיתי בנוי משוכלל, שאדוננו מלך המשיח יוריד אותו בנוי משוכלל מהשמיים, ברגע שהוא יתגלה, כמו מעלית יביא אותו, אופ, ככה, אנחנו בעינינו בשר רואים, אבל עד שהוא יביא אותו, אבא הביא משהו מעניין מאוד מהמדרש, אותו רגע, הוא מוריד אותו, יעמוד רגע באוויר, והוא הופך את כל החלקים המיותרים בעיר, הוא עושה ייחוד אחד, וחלק מהאדמה שם פותחת עצמה, בולעת, בולעת כל מיני מקומות, אבל בולעת לקילומטרים מפנים, ואז יבוא, הר תבור, תראו מה זה יבוא הר תבור, יעקור אותו, יביא אותו לשם, על הר תבור, יבוא הר הקרמל, סליחה, הר הקרמל, עליו הר תבור, עליו הר סיני, ועליו הוא שם את הר מוריה. יצא בערך עם הרכול, זה 12 קילומטר, גובה. ועליו הוא שם את בית המקדש. מכל מקום בעולם יראו אותו. ויהיה דבר אורך נס, אורך פלא, ככה אבא מביא. פעם אחת עמדנו, בזה את רצון של השתתחות,
בהר הזיתים באיזושהי נקודה מאוד קדושה, ואז אבא תפס אותי ככה ממש עם יד אחת מחבקת ויד שנייה מצביעה, מצביעה לנקודה באמצע הוואדי, אומר לי תראה, זה מה שהראו לו. שהראו לו זה מלמעלה, הוא היה בעל השגה ודאי, זה לא, בלי, לא ניתן אפילו להרע אחרי זה, מאיזושהי נקודה שהוא הצביע לי שם, אומר לי מפה, היא פתח בקע, עד אמצע ים תל אביב. ומכל זה יעלו הנפטרים. אלו שקבורים בארץ ישראל, יעלו במקום שלהם בארץ ישראל. אבל אלו שקבורים בעולם, יגלו, יעלו מהמקומות האלו. מה יהיה עם הכבישים, לא כבישים, ממשלה, מדינה, מה? זה לא... אין שיקול דעת. השיקול היחיד של מלך המשיח. ברגע שהוא מתגלה, אותו רגע כל העולם ננעל, הוא עבר למערכת אחרת לגמרי, והוא שולט על העולם במחשבה ובדיבור. ברוח שפתיו ימית רשע, כמו שאמר הנביא. אומרים לו מרדכי ברוסיה, רק אומר משפט אחד, פתאום נבלעת באדמה, נגמר, זה לא, לא צריך אטום, לא צריך אף אחד. הוא עושה את כל העבודה, ואז הוא יבנה את בית המקדש, יביא הכל משוכלל, ונזכה כולנו להיטהר, ולעמוד לפני השם שם בעבור בשמחה. דבר אחד כן ברור, מה שאבא תמיד אמר לנו, שתראה דור, שמרחיבים את הכבישים בכל מקום, סימן שהכנה יפה לגאולה. וזה כבר 20 שנה רואים במדינה, שיש התרחבות בכבישים כל פינה, אפילו פינות הכי נידחות, אוטוסטרדה ו3, 4, 5, 6 נתיבים, זה ודאי דבר ברור, ונזכה בקרוב לראות בעיני בשר, אחרי כל הסימנים שקוראינו, את כל הסימנים כולל כולם, עכשיו צריך לראות את מה שאחרי הסימנים, שזה אותו בעצמו, את אדוננו מלך המשיח, שהתגלה עלינו ברחמיו, בימים אלו מסוגלים, גם הדר שנגלו אבותינו, גם ניסן נגלו אבותינו, בניסן נגלו, בראש שנה י"א אמרו, בניסן עתידים להיגאל, ובעזרת השם ככה נזכה, ותהיה ברכה, ונראה בגאולה אמיתית ושלמה. אז בעזרת השם, שהיה בית המקדש קיים, היה אדם, נטמע בכמה סיבות, הולך את השלום, זה טומאת מת, היה בזה הלוויה, זה עניין, אז זה מגיע אצל בית המקדש, אצל הכהן, היה סדר של טהרה, והמזה עליו מפר פרה אדומה שלישי ושביעי, והיה נטהרה. הטהרה הזאת היא בסיס גדול להשגה. הטהרה הזאת היא בסיס גדול לקדושה של האדם, ולברכה בכל מה שהוא עושה. השראת שכינה, והרבה הרבה מעלות שנו כאן. אלפי מעלות זוכים על ידי הטהרה. אדם שהוא טהור תמיד, זה גם מזכה אותו לקדושה עליונה, לדבקות רצופה בשכינה, וללא ספק גם בבית יכול בעזרת השם, בעזרת השם מתקדם. אלף אלפי צעדים בהרבה דברים שיחלה הזמן, ואי אפשר לאומרם בפה. אבל זה בסיס להשגה וזה אומר הכל. עכשיו כמו כל הקורבנות שאין בית המקדש, ואין לנו קודם שיחפר בעדנו, כי כל העולם בחזקת מהמתים, גם מי שלא תאמה בחזקת מהמתים, כי אין אחד שלא היה בהלוויה, ואין אחד שלא היה בכל מיני סיטואציות, דרכו של העולם, מה נעשה? וגם נגיד מי שאף פעם לא היה, אבל מספיק לחץ יד למישהו שהיה, מספיק, לא חסרים סיבות. אז לכן כל העולם בחזקת מהמתים, אבל שיבוא משיח צדקנו וקרוב ממש, הוא יתאר אותנו באפר פרה אדומה, מזכה לו את ההשגה. אבל עכשיו שאין בית המקדש, אז הוא משלם הפרים שפתנו, כמו שהתפילות הם כנגד הקורבנות, כשאנחנו קוראים את הפרשה של פרה, כמו שנעשתה בפועל פרשת פרה. לכן זוכים על ידי זה להשגה גדולה. והאמת, יש מקורות נאמנים לזה, וסימוכים יפים, שאפשר להביא, מאדוננו רבנו מרן, השולחן ערוך, השולחן ערוך באור החיים, סימן א', ממש בהתחלה בסוף הסימן, הוא יש שם כל מיני קורבנות, למשל קורבן חטאת, קורבן עולה, קורבן שלמים, היום אין לנו קורבנות, הכל אומר פרשת, קורא פרשת חטאת, כאילו הקריב קורבן חטאת, אדם יודע שהיה איזה טעות בהבנות, איזה אונס איזה שגגה, עיקר פרשת חטאת בתארמים, עושים וידוי יגיד חטאת יעבית, יפשעתי, עושה אולי גם עושים בצדקה, ונשאל מה פרים שפתנו, התפילה הזאת שקרה עם פרשת חטאת, כאילו הקריב קורבן חטאת, קורבן עולה, בעל ערעור הלב, עולה למה עולה, כולו עולה גבוה, כולו כליל להשם, כליל תוקטר, אין בו שום נגיעה של חומר, כולו קודש להשם, עוד קורבן שלמים, יש בו גם המזבח מקבל, גם הכהנים אוכלים, גם הבעלים, כולם עושים שלום, למה נקרא שלמים? שהוא עושה שלום, כולם אוכלים ממנו, כולם נהנים. גם המזבח מקבל, גם הבעלים של קורבן, גם הכהנים, כולם נהנים ממנו. אבל קורבן עולה כולו כליל להשם.
אותו דבר, אדם מחפש קרבת השם, כל הפרשת לעולה, תפילה קצרה. יש סידורים קדמונים שהביאו אפילו נוסח באיזהו מקומן. איזה מקום שזבחים, ואז מתחילים למנות סדר קורבנות. על כל קורבן, תפילה של שורה וחצי. ירצה מפניך שאני עכשיו כאילו כאורם לקורבן הזה, נגיד חטאת, עולה, שלמים וכו'. זה יפה. היום לא עושים את זה, פחות מצוי, אבל אבי מרן, שולחן ערוך וביאו פוסקים. אבל בפרשת פרה זה עוד יותר. כי פרה זה שורש של שער חמישים, של הבינה. מה זה שער חמישים? אז זה בהביא דוגמה והמחשה לזה. אור כוחת האדמה אלא למלך העולם שהכל נהיה מדברו. הבהביא דוגמה והמחשה נפלאה לזה. עליו השלום. זכות הגן עלינו. הביא. ניקח את הים הגדול. ברוך שעשה את הים הגדול. מים עמוקים שאין להם סוף. תמלא זדלי הכי גדול שיש. אפילו מחלית, אפילו עוקב. כמה שתמלא אותו מהים, הים חסר? כמה שתיקח לא לקחת כלום. מה שיש בדלי, זה 49 שערי חוכמה. בתוך זה יש לך עשרות מיליוני ספרים שהתחברו בתורה בכל החלקים, בנגלה ונסתרה. כל הפרדס, פרדס זה פרדס. כך כל התורה שאתה מכיר של האבות הקדושים, של התנאים הקדושים, של האמוראים הקדושים, של הסבוראים, הגאונים, הראשונים, האחרונים, האדמורים, החסידים, הצדיקים. זה עשרות מיליוני ספרים חיבורים, כל זה מה שבתוך הדלי. מה נשאר בים זה שער החמישים. שער שלא נכנס בו אדם העולם, זולת משה רבנו. 40 יום הראשונות שנכנס לתורה, עד שהיה עגל, ואז נאמר לו לך רד, דרך אגב, אבי רבי לעזר פעם, לך כמעט רעה 50, רד, שירד את משער 50. ואז הביאה בה לבשל משה מגלי עמוקות, שעד פטירתו של משה, אמר הקדוש ברוך הוא למשה, עלי אל הר נבו, נבו, נון בו, שערנון מחכה לך בו. אבל, רבי עקיבא, זכה בחייו להיכנס לשער 50. וכאן תקשיבו טוב. תראו מה זה מוסר השכל גדול שיש כאן. טיפה לכאן. כן. רבי עקיבא זכה בחייו להיכנס שער 50. ותראו איזה דבר עמוק יש כאן. רבי עקיבא התחיל בגיל 40 ללמוד א' ב'. עד גיל 40 אפילו א' ב' הוא לידע. היה פועל, פשוט, מסור, נאמן. מעמידות טובות. אבל לידע אפילו א' ב'. כרוך טוב לידע. לידע מילה אחת של תורה. לא רק לידע תורה, היה שונא. שונא, במילה חילה המילה, שונא תמיד החכם. האם המתנה תמיד החכם אין שכנו כחמור. אמרו לו, תגיד כמו כלב, מי נושך חמור או כלב? כמו הכלב נושך, אבל הוא לא שובר עצמות. החמור נושך יותר אכזרי, הוא שובר את העצמות. היה ממש אנטי. פתאום השם עשה איזה מהפך שמה, והתחתן עם רחל. רחל הזאת לקחה אותו לדעת שהוא לא יודע כרוך טוב, אבל לדעת שהוא הולך ללמוד תורה. הוא היה נאמן להסכם איתה, והיה לו קשה מאוד, והמוח שלו היה כמו מוזאיקה, כמו שיש, והיה מזיל דמעות, מבכי נערות חיבש, ותעלומות יציורה, בכי שבחר בעקיבא בן יוסף על התורה, זכה וגילה והוציא תעלומותיה של תורה לאורה, וזכה לגלות סודות עליונים שלא גילה אדם, וזכה לעלות ולעלות, לעלות, לעלות ולהתעלות, עד אין סוף מדרגות, עד שעבר אפילו את מדרגת משה רבנו בתורה, בתורה. והוא נכנס בחייו שער 50 ולא יצא משם. תראו מה כוח של תשובה אמיתית, מה כוח שמי שאומר אין ייאוש, אבל באמת אין ייאוש, העיקר שלא עשה עוד פעם שטויות. וזה כוח גדול זה. ורבי עקיבא עליו אמרו יקר בין אדוניים, מבטלך אתם נכנס בשלום, יעשה בשלום. אמר הקדוש ברוך הוא תראו גמר חגיגה, אני יכול לזקן זה שראוי ויודע להשתמש בכבודי. וזה הסוד של פרה אדומה, שמתנוצץ בעיירה של שער 50, של הבינה מכוח התארה הגדולה והעמוקה שיש בה. ולמה דווקא עכשיו בימים האלו? ביר, אבא היקר ואהוב, שבליל הסדר, וזו נקודה מאוד חשובה לזכור, ולהכין גם את הבית לזה. זה לילה יחיד בשנה,
שמתנוצץ שער החמישים של הבינה בכל העולם. הוא מתחיל להעיר מצאת הכוכבים, פרמה מהשקיעה, שקיעה צאת הכוכבים של ליל הסדר, עד עמוד השחר. נגיד עכשיו, אם לא שמתי לב לוח מתי יהיה, נגיד שקיעה למשל יהיה, נגיד 7:30 למשל, נגיד, אני רק עושה הנחה, נגיד 7:30, 4:08, מאז מתחיל שער 50 להעיר בעולם, עד עמוד השחר. איך שמגיע עמוד השחר, נסגר בקחת. מהלך הליל הסדר, תשימו לב עכשיו, נפתחים 50 חלוני רקיע. כל שער יש לו חלון. מכל אחד נמשך עוד שפע. על הדבר הזה אנחנו מכוונים בימים הנוראים. נפתח לנו שערי אורה, שערי אהבה ואחווה, שערי ברכה, שערי בינה, שערי גאולה, שערי גדולה. זה כנגד החמישים האלו. 50 שערי בינה. וכל החמישים האלו נפתחים ומאירים ביותר. הרב דניאל, שב כאן. החמישים האלו נפתחים ומאירים ביותר. תשימו לב איזה דבר עמוק יש כאן. ומאירים כל הלילה. ואפשר דרך 50 שערים האלו לדעת כל ארזי עולם. היה אומר אדוננו רבנו חתם סופר, הם חונה רשקי בהג, ראש כל בני הגולה. קיבלו אותו מאות אלפים לרב, למלך, למורה ומנהיג. ענק שבענקים, קודש קודשים, זכותי הגן עלינו. היה אומר חתם סופר, תמהני, תרשמו לכם את המילים האלו, תמהני, איך אפשר שכל יהודי פשוט להגיע בליל הסדר, מינימום למדרגה של רוח הקודש, מינימום. שמעתם ככה? מה שהצדיקים ומבחרים מגיעים אחרי סיגופים וצירופים וסילודין, ועבודת נפש של שנים רבות, כמו כל יהודי פשוט צריך להיות מונח במקום הזה, בליל הסדר. מה אתם אומרים? נדיר זה, אה? אז איפה הנקודה? זה התארה הזאת. לכן אנחנו פותחים את ההכנה בפרשת פרה, ומשם מוסיפים תארה על תארה וקדושה על קדושה. לכן מי שזוכה להיכנס לשבת הזאת מתוך תארה, זה מדרגה יפה. לכן הביאו בכמה ספר חסידות, הבאנו דברי מחלב הארץ חלק וב, כדאי לראות. גם מי שלא זוכה יתבול מדי יום, או מדי ערב שבת, כדאי שמחר ילך למקווה יתבול, גם לכבוד שבת קודש, וגם לכבוד פרשת פרה. יבקש רחמים שיזכה שיתנוצץ עלינו, מאורו יתברך, מהטהרה של אפר פרה אדומה. הביא מרן החידה הקדוש, זכותי הגן עלינו, משם, נראה מדילה שהביא, ככה בא הביא הרבה בשמו, שאין ספק שרבנו הרי זכה עם כל כך הרבה סודות ומדרגות שהגיע, בגלל שהם מצאו אצל אליהו, ואליהו הנביא הרי כהן, פנחס הוא אליהו, והוא כהן, בוודאי שהזה עליו מפר פרה אדומה. הוסיפה הוא בוודאי שגם הוסיף רבנו הרי דאגו לזאת על מערכו, אחרת הוא לא יכל להכיל כל מה שהכיל. זה להמדיחה כוחה של טהרה. חלב הארץ הבאנו, בשם כמה ספרי חסידות, זה בחלק שישי, שכדאי לאדם להשתדל בדעת השם, לקרוא פרשת פרה בחומש לפני המקווה, גם של מחר, גם של בדו בוקר, שם עשיתי גם תפילה קצרה שהעתקתי עם אותו ספר, לא זוכר שם, ושם כתבנו את זה מסודר, כדאי להסתכל. בכל אופן, להתרוב הפוסקים עם פרשה היא דאורייתא, לכן גבי בית הכנסת העיקרים, גם שנמצאים איתנו כאן, גם שנמצאים בשידור, השתדלו להוציא ספר מהודר שיש להם. ברוך השם בימך שהודר, רוב הספרים שבאחר להיום, אני יודעתי מהודרים מאוד, לפני 30 שנה אני זוכר לנו בעיה גדולה עם הספרי תורה. אז רוב הספרים היו, ספרים של פעם היו משוחים. אז היה לנו שם בעיה קשה, אחרי כמה חודשים כל האותיות היו מפוצצות, היה לנו סדקים, הרבה בעיות. אבל היום ברוך השם הקלף הוא משובח מאוד, מאוד מאוד משובח, ממש משובח מאוד, ומהודר מאוד, ויפה, ונעים מאוד. יש ספרים שכתבנו לפני 20-25 שנה, וברוך השם עד היום אנחנו פותחים אותם, כמו לפני 3 שעות כתבנו אותם. ממש יפים, זה ברכה גדולה.
וזה המחיר לא משקר, מה לעשות? עושים דבר טוב, בקדושה, בירת שמיים, זה זכות גדולה. גם כבר אמר רבי שמעון ברוך חי, זו הקדוש, הכל תלוי במזל, ואפילו ספר תורה שבהיכל. אני זוכר היה הרבה שנים, שהיה לי קביעות בלי נדר אז, הרבה שנים, כל ליל שישי, הייתי עולה להיכל ככה, בחצות 12 וחצי, אחד בלילה, כמו שעשים החברים, כל החצות הייתי עולה רבע שעה, מחליף ספרי תורה, גם כל שבת לזוקות אחר, גם לשנים וחמישי הייתי מחליף תמיד בין כל ההיכלות, כדי שכולם יזכו שאף אחד לא יתקע, נזקות כל הספרים. ואז, הייתי ממש עוקב ורואה את זה ממש בחוש, היה כמו הספרים הם מדברים איתך, וממש היה מאוד מוחשי הדבר הזה, היה לנו ממש מוחש מאוד, בכלי מידה שקשה לתאר כמה, כמה זה היה מוחשי ממש הדבר הזה, ראית הספרים שנכתבו בקדושה, עם כסף נקי וטהור, בעין טובה, היה לוקח לי דקה וחצי, לגלול אותו מקצה לכזה, בלי פטנט גלילה בכלום, לפי שקמו הפטנטים בכלל, והספרים, פעם היה ספר אחת 50 דקות, והרגשתי שצריך להילחם עליו, כי ידעתי שאותו מנוח נידון במקומות לא טובים. אמרתי, אני נלחם, אחרי 50 דקות, זה היה שבירצי. היה קשה מאוד, ראית שיש לו עיכובים, יש ספרים, בלי נראה, מחליק. זה היה פלא פלאים, גם בקריאה עצמה הייתי מרגיש את זה. היה שבועות שבלי נראה, רצתי חלק, כמו כלום, יש שבועות, היה שבוע אחד שחזרתי לפרשה, אני לא מגזים, אולי 300 פעמים. משהו מוגזם, אפילו קיר היה קולט, הייתי צריך כל פסוק להילחם עליו, זה לא אפיין אותי, הייתי טס. אבא אמר לי מה קרה, אמרתי לה ביש כאן, אמר לי כן נכון, אחרי דקה היה שם טעות, אמרתי שתבח שם, רציתי אחר, רציתי את 300 רציתי את הפרשה, ככה באבנות, ראית יש עיכובים שלא בידי אדם, לכן צריך גם שאדם עושה משהו שיעשה הכי טוב, ואם יעשה, יעשה מודר, ולא ייפול על מחשפים ולא על נועפים. מקום של אמת, קדושה, יראת השם תאורה, ענבה, לך. זה דברים שיעמדו הרבה שנים. בכל אופן, בית כנסת, כדאי שישתלו להוציא ספר מודר שיש להם, לכבוד פרשת פרה. גם אמרתי לכם, בזמן שקורא פרשת פרה, כדאי שאדם, מלבד שמקשיב לחזן, לרב שקורא, גם ייתן ליבו ודעתו, לזכות, להיות כלי נאמן לקבל, תארה מהשם יתברך, להתקדש, להתעלות ולהתאר. לך התחילה, נכון שלא יקרא את הפרשה הזאת נער בר מצווה או אדם צעיר מדי. אם אפשר שיהיה בעל קורא נשוי וגם שיתמלא זקנו או עומד בחצי ימיו לפחות מן 30, 40, 50, נשוא פנים, שלדרת פנים, לפחות זקן, כדאי. אם לא אפשר גם, נשאלנו גם, יש בר מצווה בשעה טובה, חתן מוכשר, הכין פרשה. פרשה ניתן לו. אבל פרשת זכור, פרשת פרה, לכתחילה נכון להגיד לחתן שאנחנו מאוד מעריכים אותו, אוהבים אותו, ונכבד את הרב של בית הכנסת, או בעל קורא ותיק, מישהו שבקי ורגיל ומלומד, משום כבוד הציבור נכון יותר, בפחות שזה דור הייתה, כמו שאנחנו מקפידים בימים נוראים. לא כל אחד הולך הזן, אלא מישהו מובחר שבקהל, או רב, או מישהו ברח אחי, כדאי גם בזה, כמו שהביאו רב רבותינו הפוסקים, ונכון להשתדל בזה. שבת הבאה אם ירצה השם. רגע עוד פרט אחד על השבת הזאת. השבת הזאת נקרא שבת מברכין דחודש ניסן. שימו לב, אחי וידידיי, יש כאן נקודה חשובה מאוד. בגמרא הקדושה מסכת ראש השנה. נחלקו. בליהו. או מדק. דפים. בגמרא ש... כך. יש, כך. אם כך, אם גם אחד יהיו כך. כתיבה זה חקיקה לדורות, זה... שמיעה זה טוב, מפה יוצא משם, אבל כתיבה זה נתפס. בגמרא ראש השנה נחלקו, רבי אליעזר ורבי יהושע, מתי נברא העולם? אם בתשרי נברא העולם, או בניסן נברא העולם? אבא אבים שם הרבי מלובביץ' לא פליגי, לא חולקים. הגשמיות של העולם נבראה בתשרי. הרוחניות של העולם נבראה בניסן. שימו לב, למניין המועדים אנחנו מונים מניסן.
עוד דוגמה נוספת, מהרה ייבנה בית המקדש במהרה בימינו. אדם קיבל עצמו להביא קורבן. עכשיו, היה זה נס, זה מתרגש באמצע היום, ככה, השתבח שבו אני חייב להביא קורבן, תודה. קורבן תודה להשם. או קורבן שמתחייב כל מיני סיטואציות. להביא קורבן, נחלקו בגמרא, כמה זמן יש לו? ג' רגלים. פסח, שבועות סוכות. דעה אחת, שלעולם פסח יהיה ראשון. עכשיו תחשבנו איתי. אז אם קרה לו הנס הזה, בימי העומר, לפני חג שבועות, אז כמה רגלים יש לו? שבועות, סוכות, פסח שבועות סוכות. או רק שלושה רגלים. שבועות, שבועות סוכות פסח. אנחנו אומרים פסח שבועות סוכות. למה? כי פסח הוא ראשית ומניין, ראשית למניין הרגלים. הוא התחלה של הכל. אם פסח הוא ההתחלה, אז מי זה הסוף? פורים. כלומר, בפסח, בניסן, כולנו מתחילים מהלך, מהלך חדש. מתחילה השנה רוחנית בפסח, בניסן, באלף ניסן. היא מסתיימת בסוף אדר. כלומר, השנה פותחת בחג הראשון זה פסח, והחג האחרון שחותם את השנה זה פורים. שימו לב שיש להם הרבה הקבלות. שתיהם היה גאולה, שתיהם היה ניסיון של בר מינן של להשמיד, להרוג ולאבד. פרעה ניסה והמן ניסה. אבל בפסח יש נקודה מעניינת מאוד. ועליה אנחנו נצטרך קצת לעמוד. פסח יש את היסוד של התחלה מחדש. פעם אמר רבי נחמן הקדוש, הקדוש ברוך הוא סופר התחלות. כמה פעמים אדם זוכה להתחיל, קבל עצמו מחדש. ועל זה אמר אין ייאוש בעולם כלל. לכן אמרו, פסח ראש השנה למועדות. וכל שנה שמגיע ניסן, הוא תחילת מדרגה חדשה. לכן לא משנה מה לנו כל השנה, עכשיו נכנסנו לניסן, מתחילים מדרגה חדשה, קומה חדשה, שנה חדשה, מלאה הצלחות משלה, ברכה שלה ושפע שלה. לכן אנחנו מתחילים לעסוק שוב בשורשים וביסודות של האמונה. נזכור שגם כאן התחלנו להיות לעם להשם. אתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש. גיבוש של עם ישראל להיות לעם להשם. להיות ממשיכי דרך של האבות, אברהם, יצחק ויעקב ושבטי העדות לישראל. הכל התחיל מניסן. לכן ניסן נגלו וניסן עתידים נגל. פה התחיל הנקודה של היסוד, השורש. עכשיו, מה קרה בפסח הראשון? ואעבור עלייך, אומר הקדוש ברוך הוא, ואת עירום ועריה. עירום ועריה זה כפול, לא? שערום גם, לא, רבותינו. עירום מן התורה, עריה מן המצוות. בשביל שפסח עמדו על הים, והקטרוגים קשים, באו מלאכי חבלה, ומלאכי השרת, מלאכי השרת נקראים הימינים, אחרי חבלה מסמינים, של הבמה, יש מין בשמאל למעלה? למעלה זה מעל מקום וזמן. לא, מימינים אלה שמלמדי זכות, מסמילים אלה שמלמדי חובה. היה כל הלילה כיתוגים קשים, לא רצו שעם ישראל ינצלו. אמרו, עלה לא עובדה עבודה זרה, ועלה לא עובדה עבודה זרה. תראו באיזה רמה, איזה מרחק הם היו. אבל זכות מה ניצלו? הרי לא היה להם שום מצווה, אפילו מצווה אחת לא היה להם. הקדוש ברוך הוא ציווה אותם לשתי מצוות. דם הפסח ודם המילה. גזירת הכתוב בכל הערי לא יאכל בו מי שלא עשה ברית, עשו לא יאכל קרבן פסח. תראו מה זה. ואז עמדו ועשו ברית מילה, דם המילה, ודם הפסח. ועברתי בארץ מצרים בלילה הזה, וכיתי כל בכור מהאדם את בהם הבכור אלוהי מצרים ועשה שפטים, אני אדוני. אני ולא מלאך, אני ולא שרף.
קדוש ברוך הוא בעצמו, אני הוא ולא אחר השתבח שמולד. איזה זכות, איזה מעלה, איזה מדרגה זכו אבותינו הקדושים. ואז הקדוש ברוך הוא שב ודבר, והמלך בדם היא חיי, והמלך בדם היא חיי. דם הפסח, דם המילה. תראו שאנחנו עושים קידוש בברית של התינוק, תשימו לב תמיד שהמואל או הרב שמקדש מקפיד, והמלך בדם היא חרזו על הפסוק פעמיים, כל פעם קצת לו כף מהיין, או ככה אצבע עם קצת יין. זה לא סתם, זה כל דבר מדוד, מדויק, יש בו עניינים גדולים בדבר הזה. כל פעולה, יש לה חשיבות גדולה. כאן נכנסים למהות של ניסן, שניסן זה התחלה חדשה. ולא תגיד שכל שנה חוזרים על עצמו, כל שנה מעמיקים ועולים למדרגה גבוהה יותר, עמוקה יותר ורחבה יותר, עם ברכה חדשה. ולעולם בחודש ניסן מאיר הערה גדולה ממידת החסד העליונה, שהיא שורש כל הנתינה, והיא שורש כל אהבה. מושג אהבה, אהבת השם שמביא לדבקות, בכלל אהבה, אהבה בבית, אהבה בחיים, אהבה בכל פרט, השורש שלו זה באהבה רוחנית, בנקודה הזאת של ניסן. וכאן מתחיל הכל, זה גם ראש לכל החודשים, ראש לכל המזלות, ישראל מעל המזל, והרבה הרבה מעבר לזה. כלומר בכל פסח, בכל שנה יהודים מקבל כוח חדש, לעלות למדרגה עמוקה יותר, פנימית יותר, איכותית יותר. ועל ידי מה שיזכה וישיג בפסח, עם הכלים האלו יעבוד כל השנה. עבדים מי שיעשה קופה בפסח 100 שקל, יש לו 100 שקל לשנה, תחלק אותם 12 חדשים, יסתדר עם כמה פרטים, 8 שקל כל יום, ברמינן. מי שיעשה קופה 100 מיליון, אפשר. אז יהיה לו ברכה כל חודש. מי שיעשה 200 מיליארד, אפשר, הכל אפשר. שלמה אדם מתאמץ על הפסח, לכן כל הציבור בא לכאן. וגם בשידור, כדי לעשות הכנה נכונה, כדי להגיע להישגים טובים בפסח הקדוש הזה, ואיתו להמשיך אור וברכה לכל השנה כולה. אז השנה פותחת בניסן. פורים זה הסוף של השנה. זה כבר שהשנה טעונה, אחרי שנה של העבודה, שנה של העמל, שכבר מסעית שלנו עמוסה ומלאה. בפירות, בתנורות, וכלים יפים ורחבים. וזה נקרא סיום השנה. אז כאשר אנחנו זוכים בכל שנה בפסח לעלות לקומה עמוקה יותר וגבוה יותר באמונה תאורה בהשם, בדבקות אמת, במצוות, בחסדים, ובאהבת השם, וכל המעלות, אז שמגיעים בעזרת השם לסיום השנה, שזה חג פורים, שהוא החג האחרון של השנה, אז כבר זוכים לשלמות גדולה של האמונה, שקרבת אלוהים, ואז אפילו היין ששותים בפורים, מעלה את האדם למקום גבוה מאוד, של שמחה והשגה, ורוח הקודש היא כלאחר יד, מעל הדעת, מעל הגבלת מקום וזמן, ומשם שואב שמחה וברכה לכל השנה כולה. נפלא ביותר. לכן שימו לב, בפסח יש לנו יין, 4 כוסות, בפורים אין 4 כוסות, יש חייב לי בסומה, כמה, קריש גבוה אותו, אבל כל אחד זה בחינה, יש דמיון יפה ביניהם. כלומר, באיזה מדרגה גבוהה ומוחשית, אדם יזכה, תלוי בעבודה המהותית של החגים האלו. אז כמו שאמרנו שבחיצוניות של החגים האלו, פסח ופורים הם מאוד דומים. כמו שאמר מרן, אמר המלאך המגיד הקדוש, אמר למרן הבית יוסף, שבשתי פעמים בשנה, האכילה היא בתכלית הקדושה. שאומרים תכלית הקדושה, מה המשמעות? שאין אכילה לחיצונים באכילה הזאת. אכילה כולה אלוקות. מתי זה? פורים ופסח. שתיהם אכילה נקייה וטהורה. מה נפקא מינה? שאומרים שאין אכילה לסדרה אחר בעל דבר, גם שהאכילה הזאת כמו קורבן מעלת האדם למקום גבוה מאוד. והיא לא מגשמת, לא מעבה את החומר. רק מוסיף קדושה ושמחה. אמית היא אכילת שבת גם, כתוב רבי נחמן אומר, אכילת שבת כולה אלוקות. אבל באכילה הזאת יש, מעלה גם כנראה למעלה מזה. אז השבת, אנחנו כבר נעשה מברכים לחודש וחודש, ניסן. אבל תראה את ראשון רבי יוראי מיכאל סרוטגן, אני רגיל לומר,
שכל חודש אומרים מברכין החודש, שאנחנו מברכין אותו בבית כנסת, כבר מתנוצצת ונמשכת הערה גדולה מהשמיים למעלה, מטיפת הדרכיה על החודש החדש. מתחיל להעיר הערה של החודש החדש בכל העולמות, וההערה הזאת משפיעה בכל אחד ואחד באשר הוא. לכן אשרי אדם שיתעלה, שיתקדש, שיתאמץ מאוד. מנהג אבא ובכלל אבות במשך הרבה שנים, כמו רבותינו בעלי החסידות, שבלי נדר, בלי נדר, כל שבת מברכים, עושים כל התהילים. משתדלים גם ברצף, ומשתדלים לפני תפילת שחרית. אז משתדלים ככה לעשות. אבא הנהיג בישיבה, עשרות שנים ככה עושים עם אבא, גם ככה עושים בבית מדרשנו המאיר לארץ. בשעה 3 בבוקר אנחנו באים בבית כנסת, אחרי מקווה, בליל שבת, עושים ברכות השחר, כל התהילים, 5:15, עושים שחרית, בשמחה, בניגון, בנעימות, אחר כך זה קידוש, שיעור קצר, זה שעה, שעתיים. וברוך השם ברכה ככה, זה מאוד יפה. וזוכים למשוך הערה גדולה לכל החודש. אבא היה רגיל, מהתהילים של שבת מברכין, היה יודע את כל החודש הבא איך יעבור. כל החודש, ידע לפי התהילים. לכן כדאי לאדם להתאמץ. אומרים אצלנו באימונים קשה, בקרב קל, נכון? אז ככה. אז יש זמנים שלא מפספסים אותם. מחלה בארץ חלק א', פרק א' הבאנו, בשם רבותינו הראשונים, גוף הבטר ראיש הגריר, פירוש, הגוף נגרר אחרי הראש, כל האיברים הולכים אחרי הראש, להבדיל אלף אלפי הבדלות, להנקיע את היות יהיה. אחד השלום שקיבל מכה באצבע של הרגל, נגיד בזרת. זה כואב? כן. מציק? כן. מפריע? כן. מטריד? כן. הוא חי? כן. הוא מת? לא. לא בסדר. ואחד השלום אותה מכה בר מינן בראש, נחתו כעוד בערי הקודש. אחד השלום. אז מי גורם שהוא חי? שזה ברגל. להבדיל. נהפוך את זה חבר למובן חיובי, שאדם תופס את הראש, שאדם תופס את הראש, מה יקרה? כל האיברים נתפסים. באבא היה נוהג לדרוש את זה, בראש השנה. זה משפטים, שהרבה הרבה שנים חוזר עליהם, בראש השנה, ביום א' בבוקר. עכשיו תופסים את הראש של השנה, ואחריי נתפס את כל השנה. תראו, תסתכלו מה אני עושה. תופס, אני תופס את כל הספר? לא. תופס רק מקצת, אני תופס את הקצה, תראו, רק את הקצה. אבל תפסת מקצתו, תפסת כולו, ככה זה. מי שיודע לתפוס את הראש, אחריו נגררים כל האיברים. מי שיודע יתפוס את הראש, אחריו נגררים כל האיברים. והאיברים האלו יש להם משקל גדול. יש להם משקל ענק ומשקל עצום ומשקל רציני ביותר. לכן, אשרי אדם שמבין בדבר, ויודע לקחת את הזמן הזה טוב, וברגל ימין, ואז ישתבח שמו, שנה, שמחה, בריאה גדולה, קדושה, טהורה ומבורכת, מושפעת בכל טוב שבעולם. והכל תלוי בעבודה היסודית והבסיסית של האדם. תראו איזה יופי. כמה הדבר הזה גדול, כמה הוא חשוב, כמה הוא יקר. תראו כמה משקל גדול יש לכל פעולה ששמענו עכשיו, לכל תנועה. זה כוח יש לימים האלו. למה הם אלו חשובים? שאסור לפספס אותם. אסור לפספס אותם. גם לא בטעות, גם לא באונס. איזה חשיבות גדולה, גדולה מאוד, יש לימים אלו. לכן השבת אנחנו נעשה מברכין לחודש. מי שגם לא מספיק תהילים לפני התפילה, זה אחרי התפילה. מי שקשה לו, ויודע מסוגל בערב, אחרי הסעודה, אפשר. למרות
שמעיקר הלכה ברמת עיקרון, ביום יום לא אומרים תהילים בלילה. מי שירד השם הלילה, לא טוב לומר תהילים. היא יכול לעשות פעולה הפוכה. חד השלום היו אותי זכו לאנוש משהו, חד השלום משהו אחר, אבל ברמת עיקרון לא אומרים תהילים בלילה. בשבת אפשר. הרבה שנים אני זוכר שילדיי שחיו צעירים, וילדתי צריך גם להעיר אותם לנץ, וגם זה תורך גדול ללכת הרבה קילומטרים מהבית ובכנסת בצד אחד, צד אחד, אחר כך נלך, נחזור, נלך, נחזור. אז הבא אמר לי לעשות תהילים אחרי הסעודה. והייתי מעיר אותם ב4:30, ואז הייתי כבר גומר תהילים, ואז צועדתי איתם לתפילה, עד שאני מגיע מהי 5:15, זה כבר הזמן של התפילת שחרית. אבל היינו עושים תהילים אחרי הסעודה. לכן מה שאדם יכול מצוין. אבא גם היה מביא, אבא יותר טוב שם רבי יורם מיכל לזכות להגן עלינו, היא אומר ככה, מי ימלל גבורות אדוני, ישמיע כל תהילתו. מי ימלל גבורות השם? גבורות, זה אחד ושלום דינים קשים. אדם רואה שיש לו איסורים גדולים, כל מיני דברים לא מסתדרים בחיים, פעם הפרנסה בקושי, פעם ברוך השם פרנסה טובה, אבל אחד ושלום בבריאות, אחד ושלום, פעם פרנסה בבריאות מצוין, אבל הילדים הגיעו לפרקן ותקועים, 20, 22, 25, 7, 9, 30. כל יום שעובר הלב נשרף, עובר מס שווה לו כל אלאון שבעולם, והילדים מתבגרים ככה, עוברים את הגיל של הפריון, זה כיף גדול. לכם מתק את הדינים האלו. הוא עושה כל מיני איסורים כמו עליו, כל מיני רודפים, כל מיני אויבים, כל מיני מקטרגים. הוא פתאום יוצא הרע, מזיק לו, הוא שגר אותו יוצא הרע. אומר רבי אליעזר, פה כל ספר תהילים מתחבר כנגד מלחמת היצר. אתה רוצה ישועה? ישמיע כל תהילתו. תקרא כל התהילים ברצף. תקרא אותו ברצף ובכל בהתלהבות, בחשק. לא לשיח דעת. ככה המנהג שלנו היה שנים קדמוניות. אני ראיתי, הבאתי את זה גם בתהילים של התהילים מהירים, בסוף הבאתי את זה, בקונטרס היחידי, שהחסיד הקדוש רבי יצחק אלפיה. זכות להגן לנו שהביא, הביא רבי יצחק אלפיה משהו מעניין. אומר רבי יצחק אלפיה משהו מאוד מעניין. בתהילים יש 150 פרקים. תסובב אותו, מסתובב אלינו. יש 150 פרקים בתהילים. א' וב' הגמרא אומרת, אשרי איש ולמה רק שוגעים, אחד נחשבים. גמרת, הגעת עלול יעל בקודשו? תוסיף עוד 7, כלומר עד פרק ח' כולל, ואז זה גמטריה 157, גמטריה זקן, זקן זה כננון, זה סגולה לזקנה, ארוכות ימים וזקנה טובה, כבר עשית, תוסיף עוד 7 פרקים אפשר, זה בנקל זה כדאי, מוי, לדרך הסגולה, וסגולה יפה וערב לנו. בכל אופן, מי שלא הספיק בשבת, יכול כל השבוע עד שהגיע ראש חודש. ראש חודש יחול בשבת. השנה, ראש חודש ניסן יחול בשבת, זה שבת הבא, ויהיה לנו דבר מאוד מרגש, ונדיר, 3 ספרי תורה. זה יהיה שבת הבא, לא מחר, אלא שבת הבא. ספר ראשון נקרא בו פרשת שבוע, פרשת עזריה, שבוע הבא. ושם נקרא 6 עולים. אגב בספר השני נקרא, ולא נעשה קדיש, למה לא נעשה קדיש? כי קדיש אחרי 7 עולים, חובת היום 7 עולים, ולא עשינו 7 עולים, אלא אם כן עשו מוסיף אחד. אבל מנגענו שלא לעשות מוסיפים, אז גומרים הפרשה, שישי יעשה גם שבי, גומר הפרשה ולא אומרים קדיש, בספר תורה השני ראש חודש, הוא עולה השבי, הוא יגיד קדיש גם על ראש חודש, גם על הפרשה, והמפטיר יהיה פרשת החודש, זה מפרשת בו. חודש הזה לכם, ראש חודשים, ראשון הוא לכם, לחודשי השנה וכו' וכו'. וזה יביא את האדם למדרגה נעלית, נפלאה ונשגבה בדרת השם. זאת ועוד. אנחנו נמצאים בזמן הזה רק בשלוש הזדמנויות, שיש לנו אפשרות שיש 3 ספרים. יכול להיות בשמחת תורה תמיד כל שנה, אם חל שבת ראש חודש טבת,
ראש חודש טבת חל בשבת, יש לנו גם פרשת שבוע בדרך כלל זה מקץ, וראש חודש, וחנוכה, או בניסן, א' ניסן חל בשבת, אז ככה גם אצלנו. אז השתבח שבוע שנה, אנחנו זוכים לזה, זה מעלה גדולה. מנהג ישראל קדושים, לברך ברכת האילנות, כל זה דיברנו יום שני, ומנהג בני תוניס, ועוד כמה מקומות, שהיו עושים ברכת כהנים בשבת, ברכת מכילה, ברכת אילנות בשבת. כל הכהנים עושים כל שנה דבר שם. ברכת אילנות בשבת. אמנם מנהגנו שלא לעשות בשבת. על פי הקבלה גם יש הרבה שנמנעים שלא לעשות בשבת. מצד שני, הדעה שלהם שרוב הציבור משך השבוע לא היה בבית כנסת, כי היו טרודים במלאכה שלהם. היו פועלים ממהרים. אבל שבת, כולם בין לבית כנסת, לבית כנסת מלא מפה לפה, יותר זיכוי הרבים שברכו ברכת אילנות בשבת. לדינה אפשר לברך בשבת, מי שתחזיק במנהג יכול ודאי, מנהג מנהג אבותינו לא בשבת, אז מקדימים את זה, צריכים מקדימים למצוות, ראש חודש, ראש חודש חייב בשבת, נעשה בירושן. גם אנחנו כאן, אם רוצה להשב במיון לארץ, נעשה ברכת אילנות כאן. אם שני אמרתי לכם לא בטוח, עכשיו אמרו לכם לדעת שנעשה כאן ברכת אילנות, יום ראשון לא זה שיבוא, ראשון אחריו, בית בניסן, צפיית נתקן, מיד אחר כך בחצר מאחורה, נעשה ברכת אילנות בשמחה, ברובה מדרת מלך, וברכה גדולה, בעזרת השם, ושמחה פורצת גדר, ותשרה ברכה בכל מה שנעשה. יום השני ערכנו הרבה בעניין של ברכת אילנות, דיברנו הרבה על הנשמות המגולגלות באילנות, בעצים, מה המשמעות שלהם, חסד של אמת עם אותם נשמות, מה המשמעות גם לכל אחד בחיי הפרט שלו, העבר בהווה ובעתיד, אפשר לשמוע בשיעור הזה, לא נכפול פעמיים בעניין הזה. כן חשוב לזכור שגוף הבתר יש הגביר, לפי ההנהגה של האדם עכשיו בחודש ניסן, בקדושה, ביראת שמיים, בהתגברות בקודש, השתבח שמו, כך יהיה לו ברכה כל השנה. באמת, יום שנזכרנו בשיעור באשדוד, ש חודש ניסן זה זמן מסוגל מאוד, וזה זמן שיש הרבה כף זכות על עם ישראל, למה? כי כל עם ישראל תרודים במצוות, מי עסוק באפיית מצות, מי בקניות לחג, מי בשיפוצים, כולם סביב הכנות לחג. גם תמיד בגלל, לאור מה שזכרנו בהתחלה, שחודש ניסן הוא תחילת המועדים, והוא תחילת כל עניין האמונה שלנו, ורוח של אהבה חדשה מתפשטת בעולם, וכוח של נתינה מתחדש ומהיר בעולם, ועוד הרבה קצב בזה, לכן, אילה זאת, כל חודש ניסן, נפתח פתח חדש בעולם, שעל פיו תהיה זרימה של הברכה של כל השנה. לכן אשרי האדם שהוא מזדרז בחודש ניסן, לעמוד בכל המטלות, בלי לחץ, שלא ליפול בכעס, לא ליפול בגאווה חצי שלום, לא ליפול בדברים אסורים, אבל להיות עסוק בתוך הענווה והכנעה וריבוי מידת הנתינה, יוליד מידת אהבה, כמו שכתב הגאון הקדוש רבי אליהו דסלר, מכתב מאליהו. ושם הרב, הידי ריבוי מידת הנתינה, אדם יוליד בקרבו מידת האהבה. וזה הכוח של חודש ניסן, שהוא פותח את כל הרגלים. עכשיו תשימו לב. אז פסח, כמו שאמרנו, מתגלה ומתבהר אצל כל יהודי, שכל זה מאיתו יתברך. אדם מבין כמה גדולה השפעת החסד של השם, שהכל רק הוא נותן ועושה, ואז יהודי מבין כמה השם אוהב כל אחד מעם ישראל בפשטות, אהבת אמת, שכל אחד משמות ישראל בניו ואהוביו. מתברר שכל מה שהשם עשה ועושה, כל נעשה מתוך אהבת אב לבניו. וכתוב אהבתי אתכם, אמר אדוני, אהבה הזאת לא תלויה בכלום, אלא בעצם עצמיותנו, בלי כל קשר למעשינו. כמו שהיה ביציאת מצרים, שהיו רוקים מתורה, בלי המצוות, בלי הכלום, ועבור הלך ותרום ועירייה, אפילו אחי, קדוש ברוך גאל אותנו, הוציא אותנו, והמשיך לנו שפע, ושמחה, וברכה, ועשירות, וכוח, וגבורה. כלומר, הוא אומר עכשיו, אחרי כל כך הרבה שנים של גלות, כל כך הרבה שנים של סבל, של ניסיונות, ואם כל זה ישתבח שמולד, קדוש ברוך הוא, המשיך לנו חסדים, וטובות, ובריאות, וישועות, וזה דבר עצום, וזה זמן לחדש את כל חלקי הנפש, לכן כל שנה בניסן יש רוח של התחדשות בעולם,
זה משפס את הבית, זה מחליף רעיתים, זה קונה ככה, זה בגדים, זה כל אחד משהו, אבל רוח שהתחדשות יש בכל העולם. יש חשק באוויר שהתחדשות, אווירה שהתחדשות בכל האוויר. שם שיפתח וילונות וחלונות, נשמח שקצת אוויר. תודה רבה. ולכן הימים אלו ימים גדולים, ימים מסוגלים מאוד, וימים קדושים מאוד. לכן מי שמנצל את הזמן הזה, יכול לעלות לדרך המלך ולהגיע למקום מאוד מאוד יפה, איכותי וגבוה. הזמן הזה של ניסן, שהוא ראש חודשים, ראש לכל המועדות, הוא הזמן לכל יהודי להיכנס לאמונה בהשם, ולקשור עמו יתברך קשר של אהבה. אהבה זה נתינה בלי גבול. כי כעת בפסח כל אחד יכול להיכנס לדרך הנכונה, לחיי אמונה, לחיי דבקות אמיתית בהשם, באהבת אמת, אהבת השם. ותוך אהבת השם ישפיע עליו שפע טובה וברכה, וישועות, והצלחות, וברכה בכל העניינים. ומכוח העבודה הזאת, להאריך אותה לכל השנה, להמשיך אותה כל השנה, בלי שום הסתרות, בלי שום מניעות, ובלי שום הפרעות. ומכאן, אנחנו נכנסים גם לחלק המעשי של הימים האלו. הרבה מאוד נושאים נאמרו בתקופה הזאת, גם עניין הלכה רבים בתקופה הזאת. דיברנו בתחילת השבוע, שחודש ניסן כולו נקרא ימים טובים לעם ישראל. לפי שמשה רבנו עשה את המשכן, אז במשכן שעשה משה, חנכו אותו באלף בניסן, החודש הזה לכם ראש חודשים, ואותו היום אומרת הגמרא מסכת שבת, נטל 10 עטרות, 10 שמחות גדולות היו בעם ישראל באותו יום, ואז באו 12 נשיאים, כל נשיא של כל שבט, עשה קורבן של כל השבט, ביום אחד, יום א', נשיא לבני יהודה, יום ב', נשיא לבני יששכר, יום ג', נשיא לבני זבולון, יום ד', נשיא לבני ראובן, וכן הלאה, ונהיה יום טוב שלו. אמרנו אז ביום שני, נדעת שמהרה יבנה בית המקדש, והלכה בידינו, כל פעם שאדם מביא קורבן, אותו יום יום טוב שלו, יום טוב של כל המשפחה, שראש המשפחה מביא קורבן, זה יום טוב של כל המשפחה ממש, עושים אותו יום טוב. אז גם הנשיאים הביאו כולם קורבנות, זה יום טוב של כל השבט, אז יום טוב של כל המשפחה, לכן 12 ימים לא עושים את החנון. יום י' ג' בניסן, הוא איסור חג של כל ה-12 ימים האלו, י' ד' בניסן זה ערב פסח, אז גם לא עושים את החנון, אחר כך 7 ימים של החג, ט"ו, ט"ז, י"ז, י"ח, י"ט, כ"ף, כ"א, כ"ב זה איסור חג של החג, כ"ג עד כ"ט, אלו 7 ימים, שהם חנוכת הבית השלישי שיבנה במהרה בימינו. בעזרת השם טור כתב, קבלה בידינו, שבניין בית המקדש בניסן, תחיית המתים בתשרי, בסוכות. נזכה לראות את זה בעיני בשר. ובקרוב עוד השנה הזאת, שימו שמחים. אותו יום נאמר, אז ימלא שחוק פינו. ולשוננו רינה השתבח שמולד. אז הימים האלו ימים גדולים מאוד מצד התקופה, מצד הזמן, מצד השמחה, לכן נמנעים מכל דבר שצר, נמנעים מכל דבר של יש בו עוגמת נפש, לכן הביאו כמה רבותינו הפוסקים שגם אם אדם עבר איזשהם קשיים, ימנע מלהתעסק איתם, זה משברים, חששות, זה הפסידים, עוד דברים של מביאים למשבר, יעלים את זה מליבו בתקופה הזאת, כמה שניתן שיהיה שמח. ואל תהי צרה ויגון ביום, שמחתנו. גם במדרש רבה, בזוהר, בכמה וכמה, כלי וקודש הביאו, על המעלה הגדולה שאדם זוכה, לחלוק עם העניים בחג הקדוש הזה, בפרט עם הנצרכים, אמר הקדוש ברוך הוא, תן לי 4 שלי, ואני אתן לך 4 שלך, 4 שלו, זה יתום ואלמנה, גר ואביון. ואתה יש לך אתה ואשתך, בנך וביתך, עבדך ועמתך, בהמתך, וכל מה שיש לך נכסים שלך, אומר הקדוש ברוך אתה, תטפח את 4 שלי, אני אטפח את שלך. ועיקר הזכות של האדם לזכות לברכה בחג, לשמחה אמיתית בחג, זה שהוא לא נכנס לחג בלי לתת צדקה הגונה,
בשביל מה שנקרא קמחא דפסחא. וזה מחלקים בעין טובה בלב טוב לכל נצרח, כדי שכל אחד ואחד באשר הוא יזכה לעשות חג שמח. אני משלי אומר, זכינו ברוך השם הרבה מאוד שנים לעסוק במצווה הזאת. מעל 20 שנה שזוכים במסירות, לעסוק בכל השנה בפרט במועדים. אבל מי שקם הקורונה, אני כן יכול לומר בהחלט, שבערך פי 3 או פי 4 או פי 6, גדלו המצבים העדינים. רבונותינו, רבו אלמנות והיתומים והמצבים, וצריך להיות משענת להרבה הרבה הרבה בתיו. בדברים שהצניעות יפה להם. ואם זה נעשה בפרסום, שלא יעשה בכלל. אלה דברים שאסור שיהיו בפרסום. צריך שיהיו נעלמים לגמרי. לכן מי שמחלץ חושים, הקדוש ברוך הוא, לא שוכח אותו לעולם. כתוב בזוהר הקדוש, זיו יקונין דלה לא ישתנה לעלמין. זיו הפנים שלו לא ישתנה לעולם. תמיד ישמח. תמיד יהיו פניו למעלה, תמיד יהיה מורה מעם. גם יבוא תקופה של חד ושלום רע, בובצורת, או איזה קושי, או מיתון, או יוקר שערים. זה לא קשור אליו בכלל. לא קשור אליו, לא קשור אליו. פתאום רואה הבנים שלו, נפתח ליבם לתורה, לקדושה, ליראת שמיים. איך מעניין החיה לזכור את כזה מתנה גדולה, בנים קדושים, המילים בתורה, בדבקות, בידיעה, בעומק. רק דבר אחד. ליבך פתוח לצדקה, להנשמת למקומות של אמת, שם לא שוכח אותך. סיפר לנו פעם, אתר את ראשנו הרב עובדיה, צריך להגיד עלינו, בשיעור, זכינו הרבה בשנים בשיעורים שלו. הוא סיפר, עוד הרבה לפני שהיה הרב ראשי לישראל, הוא היה הרב ראשי לתל אביב. אנחנו דברים על הרבה מאוד שנים אחורה, 50 שנה או 50 וכמה. שנים מהם, שהוא רק התמנה לרבנות של תל אביב דאז. כרב ראשי של תל אביב, ועוד על הרבה אחריות. ויש הרבה משפחות, גם ככה תקופה, גם ככה היא תקופה של הרבה עוני, היה באוויר של המדינה אז. והיה שם הדוח הגדול מאוד, והיה הרבה עוני, עוני קשה מאוד, כבד מאוד. אז כרב ראשי הוא לקח עליו, זו כמות גדולה של משפחות שהיה צריך לטפל בהם, ושמח אותם לחג. לא הייתה מדינה עדיין שאפשר לקחת תקציבים, עניינים, צריך לגייס שקל שקל. אז לירות, מלירה ללירה, כדי לשמח את כל הלבבות האלו. בצר לו פנה, איזה איש יקר מאוד, יהודי יקר, של רשת של סופרים. סופרים גדולים, כמו היפרים כאלה גדולים. שמה. אמרו לו ככה וככה, אנחנו נערכים ככה, אמרו לו בטח. ברב שמחים, לקח ממנו את ה... כל עליך, כל הכבוד, ברך אותו. מתי היום, מחר, היום, מחר, היום, מחר, עד החג לא נתן כלום. עדיין צובעים על הדלת של הרב, הרב מתבייש, הרב ראשי מי לדבר. עוד שאתה רק לרב דלת בפנים. היית אומר מהתחלך, אבל רק על השבועות האלו. בסוף, השם שלח ישועה ממקומות אחרים. המשפחות שהרב רוצה לשמח, הרב שימח את כולם. הוא לא נתקע. מה היה צריך להשיג? כמה זה סכון עתק? השם שלח לו הכל ברווח. עם מקומות אחרים, אחרים זכו. אבא יאמר לנו, להיות מהנותנים זה זכות. אדם בוחר אם להיות בצד של הנותנים, או בצד של המקבלים. אחרי שאדם מוכיח כלפי מעלה שוב בחר להיות מהנותנים, פעם, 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 ועוד פעם, השם הופך אותו להיות נותן. תמיד דרך רמז, תכתוב את המילה ונתנו. תקראו אותה מימין לשמאל, משמאל לימין. ישר והפוך, למה? מי שמרגיל את עצמו בנתינה, הקדוש ברוך הוא ממשיך עליו את האור של הנתינה. ואז נהיה משפיע כל החיים. ואז, הרע דבר. הרב חילק לכולם את המשפחות, נשימח אותם, הייתה ברכה, כולם עשו שמחים, הכל טוב. הגיע לי לסדר, זמן שכולם בשמחה, כולם מרוגשים, הכל חדש, אוויר חדש, בגדים חדשים, כל אחד מה שההתחדשות שיש באוויר. הרב מתחיל ליל הסדר, מתחיל ליל קידוש, מתחיל לשיר עם הילדים, אז ילדים שלא היו קטנים, ואז קישות בדלת. טוב, ניגשו מול הרב, הגביר העשיר ההוא, שהסופרים בדלת. הרב יצא עליו, מה קרה, מה?
הוא בוכה, בוכה, מה קרה, הבנים שלו בא לעשות איתו חג, העיר להם איזה הערה, באמצע השולחן, היכו אותו מכות נמרצות, זרקו אותו עם בעיטות מהבית, נענו את הבית, לאיך שם כמו כלב בחוץ. הוא בוכה לרב, הרב הזמין אותו, הוא אמר, הוא היה חייב להגיד לו, אם היית משמחת של השם, השם היה משמח אותך. עכשיו תראה, כל העולם משמח. המשפחות הן בשמחה, אתה לא בשמחה. כי מי ששותף לשמח, השם משמח. לכן אשרי אדם שתמיד ליבו פתוח, ומוסר נפש בזה. ומי שמוסר נפש בזה, אף פעם לא יודעת הקלה. חז ושלום גם, היו לו תהיה איזה, חז ושלום איזה חולי, איזה בעיה, בזכות זה הוא נמלט מן החולי, הוא נמלט מהבעיה. זה עצמו פודה אותו. לכן אשרי אדם שמתאמץ בימים האלו מאוד וביותר, במצווה הקדושה הזאת להפריש, לכבוד המצווה הקדושה הזאת כמה שאפשר, ומהישיבה הקדושה מחלקים לכל מיני פינות בעולם, ובעזרת השם זה צדקה וחסד של אמת במקום נאמן. וזה הזמן בדיוק בימים האלו, באופן יפה. באמת הרבה שנים, שזכינו בשליחות של אבא כן לעשות גמח גדול, אבל זה דורש מאיתנו לצורך עניין מחסן, ומרלוג גדול, ומקררים, וכוח אדם, ואולי 80, 90 מאנשי צוות, וכמות אדירה של סחורות, ובלי. היום העולם משתכלל, היום עושים גיפקארט כזה, כמו ישראכרט, מחלקים פשוט, עושים עברת זהב, עברה בנקאית פשוטה, מה שמעבירים, מה שמקונים משלהם, ומשמחים, וקנייה משוחררת, וזה, אני יודעתי יותר צדקה, וגם פחות כוח אדם, גם פחות עיניים, אף אחד לא ראה ולא ידע, ולא נודע כבר כבנה. הנה עכשיו היה שבוע שבע פורים. מאות ואולי אלפים שמחו עלינו במתנות לאביונים. תודה לשם פי שתיים, כמעט פי שתיים, מה שנכנס לכאן, חילקנו. אני יכול להגיד לכם כמעט על האגורה מה יצא מכאן, מה עבר בידיים שלי. חסד השם. לא הגיע 9:30-10 בבוקר, שיותר מ-95% ממה שהם צריכים לחלק, כבר הגיע לייעוד שלו. זה ברכה גדולה, מה זה? אף אחד לא יעלה לדעת כמה משהו עשה מתנות לאביונים, הגיע למקומות כל כך יפים ונאמנים, בכל מיני פינות בארץ שדוב לא יחלום עליהם בכלל, לא יחלום, חלום אלפיים עליהם. גם אני בעצמי לא חלמתי להגיע אליהם, חסד השם מגיע עד היד. כל נעשה בצורה צנועה ומכובדת. יכול להיות שישבים אחד ליד השני, אחד האדם לא יודע שהוא קיבל ממנו ולא יודע שהוא נתן לו בכלל. וזה צדקה הכי גבוהה והכי מעולה, כמו שכתב הרמב״ם. וזה כוחה של צדקה. נתינה בצנעה. מתן בסתר יכפה אף. גם אם יש חרון אף ודין בעולם, מתן בסתר ממתה כל הדינים. זה נקרא מתן בסתר. אתה מעביר לישיבה, מהישיבה עובר. מי שקיבל, מאיפה קיבל מהישיבה? מאיפה יש לישיבה? ישיבה לא מייצרת כסף. הממצא הזה, זה לא יודע מזה וזה לא יודע מזה, ושתם שמחים, והקדוש ברוך הוא שמח בזה ושמח בזה. וזה זכות גדול, לכן כל אחד חייב לתת. כל אחד לפי הכוח שלו. כאיש גבורתו, ולפי מידת הנתינה של האדם, ככה מידת השפע שיעשו לו ויתנו לו כל השנה כולה. לפני הרבה שנים, בחיי בגבורתו של אבא. הוא שלח אותי בימים האלו, הוא כנראה טס אז כנראה, שהיה טס לחוץ לארץ לענייני ישיבה, אז הוא היה מודיע לי שעה, שעתיים, אפילו מקסימום יום לפני טיסה, הייתי יודע. למה? פשוט הוא אמר לי, אני יוצא לענייני ישיבה, יומן שלי נמצא שם במדף, תזכור למלות אותו. הוא אמר ככה, בדרך כלל ככה הייתי, אז כל השיעורים שלא הייתי עושה אז, אלא בדרך כלל חלוקה, אני הייתי עושה את כל השיעורים, ואח שלי שיחיה עושה את החופות, ככה אבא היה מחלק את זה. וככה ידעתי שהוא נוסע בדרך כלל. אז הייתי צריך גם לעשות את הסדר שלו וגם שלי, וברוך השם הייתי מספיק את הבחר בזמן. משהו בטוח שהנהג שלו היה עובד אצלי יותר קשה ממה שעובד אצלו, כי היה צריך לעבוד כפול. אבל חסד השם היינו מספיקים אז. זה בדיוק הימים האלו, ואז דרשתי, בשיעור אחד, חילקתי את הנושאים של החג לשיעורים, ואז דיברתי בנושא של כמה דקות מנושא שקמחה דפסחא. אחרי השיעור ניגש אליי, קבלן אחד. אמרו לי, כלומר, אם הבנתי נכון, אמרתם שלפי הנתינה של האדם, ככה, אמרתי לו, כן, ככה אמרו רבותינו. אני קבלן בניין, יש לי פרויקט תקוע, יש לי שם 50 לירות תקועות.
אני אתרום עכשיו ככה, וזה יהיה ככה. אמרתי לו, אני לא יודע, אבל אם אתה מאמין בפשטות, כן. העביר איזה סכום לישיבה, אמרתי לה, הסכום באמת, שממש הושיעת הישיבה, ממש, אני חושב, חצי מהפסח הזה היה באותו סכום, של הישיבה, ואני זוכר שבחודשיים הוא מכר 50 לירות, לא הגיע שבועות, 50 אלו כבר היו בדרך, לא אמרו, זה כבר מחירה כבר, הוא כבר רס עלה, זה הוא בעצמה, אני ראיתי את זה גם, מי שעושה לשם שמיים בזה, כתוב בגמרא, לא תנסו את השם, אסור לו לנסות את השם, מורבותנו, חוץ מזה, בצדקה אפשר לנסות. מי שרגיל בזה, יש טבח שמולד. יש גמרא מסכת בבא בתרא, יוד יוד א', שתי דפים. גמרא מפליגה בשבח של המצווה הקדושה הזאת. אומר הבעל שם את הכל מצווה, אם יש בפנייה או אינטרס, לא עולה לשמיים. צדקה אפילו עם אינטרס פועלת ישועות. קל וחומר שישם שמיים באמת. לכן אם אדם זכה להיות צינור לתת, לא יפסיד את זה בשום פנים ואופן. יקפוץ על המציאה. ומי שמוסר נפש בנתינה, השתבח שמונעת זוכה לשפע ראש הגדול. סיפרנו, אמנם אני לא אוהב לכפול, אבל זה חשוב. במדרש יש מעשה של אבא יהודן. אבא יהודן היה עשיר גדול. בדרכו שבעולם, גלגל חוזר בעולם, יש שנה יותר מבורכת, שנה קצת ככה. הייתה שנת בצורת, להגשמים, הוא היה בחקלאות מאוד גדול, הייתה שנה קשה ומסכן, התרסק אותה שנה, אבל התרסק ברמות, נאלץ למכור כל השדות שלו, כל נכסים שלו, נשארה לו שדה אחת, קטנה, נגיד 7, 8, 10 דונם, ככה במשק, אחרי הבית, וצמד בקר אחד, כאילו פרה חורשת אחת נשארה לו וזהו, שמע, בן אדם מסיק מאות עובדים ופועלים, ואלו כלים כבדים, פתאום, אין כלום, קיבל דין שמיים באהבה. הוא היה רגיל פעמיים בשנה הבאים, חכמי ישראל, רבי עקיבא, רבי יהושע, ורבי אליעזר. שלושת גדולי הדור, הם היו באים באלול לפני ראש השנה, ובאדר לפני ניסן, לפני פסח, והם מגייסים מכל היישובים, כל אחד כמה שיכל לצדקה, והם מחלקים את זה לעניים דארץ ישראל דאז. הוא היה רגיל, קראו לו אבא יהודן רמה, אבא יהודן הרמאי. לא הרמאי, איזה כינוי קשה זה, שיהיו עושים גיוס, או בכנסת, 10 שקל, מה זה 10? כלום, אני לא נותן, ככה, אתה עשיר, לא נותן, אבל ידע לוקח להם יומיים היום, 3 ימים, מחכה להם חוץ להיר בזה פינה, והם יודעים שהוא מחכה להם, מה שנתנו כל העיר, נתן כנגד כל העיר, יצא להם נגיד מיליון שקל מהעיר, שם מיליון, מה יצא לה? כנגד כל העיר, אף אחד ידע מזה, יעשה כל מה שעושה בצינה, פתאום באה שנה קשה, וחורף אחד מחל כל הנכסים, כן, התמוטט ברמה שכמעט פת לחם. בצער לא נאלץ לפטר כל העובדים, כל הכלים שלו, לא נשאר כלום. יש לי מגזירת שמיים, והגיעו החכמים לעיר, הפנים שלו, נהיו לבנות, רוצה למות מסכן, מצא נכנס הביתה בוכה. אמרו לו אשתו, למה אתה בוכה? תראו, באו החכמים, אין לי מה לתת להם. הוא רוצה לתת, את החיים שלו רוצה לתת. מה הבעיה? נשארה שדה, תחלוק חצי חצי. מה חצי? זה האוכל של הבית. חצי, מי שייתן פרנסה, גם בחצי ייתן פרנסה. אי, ככה, באמת מהלב? בטח מהלב. מחר חצי שדה, זה השדה האחרונה, זה הדם שלו. מחר אותה לך כסף הזה, נתן החכמים. אמרו לו, 3 מילים. תראו מה זה כוח של ברכה, של צדיקים. המקום ימלא חסרונך. קדוש ברוך הוא ימלא חסרון שלך. מה החסרון? אנחנו לא יודעים. אתה יודע, השם יודע. טוב. חזר הביתה, נשק היד שלהם, חזר שמח. ברוך השם לא התביישנו, אחר כזה גם זכינו לתת. שתמיד נהיה מהנותנים. כאילו הוא נאבק על הנתינה. חזר עכשיו, אין פועלים, הוא הולך בעצמו לעבוד. עושה בגדי עבודה, מדבט, וקדימה ירד לשטח. התחיל לחרוש, 50, 70, 80 מטר, פתאום בום! נפער איזה בור מתחת הרגליים של הפרה, היא נפלה לזה תאום. איך תחלץ אותה עכשיו, איך תרים אותה, אתה מרגיל נתקעה בזה פח עתיק, שברה לה הרגל, אז עכשיו גם תרצה לחרוש, אין איך לחרוש. אבל הוא לא אמר כל נחס, מה אמר? השתבח שמותו ואתי נשבר רגל פרתי. עכשיו הוא נחלץ אותה, צריך לטפל בה, נכון? בוא, צער בעלי חיים.
התחיל לחלץ אותה, צריך לחפור מסביב. חפר מסביב, גילה שהרגל שלה נתקעה בפח אחד עתיק של ברזל מתכת ישנה. פתח אותו וכולו דינר, דלי ענק מלא דינרי זהב. כמו תגיד יש בו 10-15 כמו, שווה ל-10-15 מיליון דולר. מפת לחם ל-10-15 מיליון דולר ברכה. גם תרגם את זה למזומנים, מתחיל לקנות, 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 לקנות. זה היה בניסן. באלול, חצי שנה. הגיע חכמים עוד פעם. שאלו מישהו בכניסה לעיר בשקט, מי כאן אבא יהודן? יש כאן, עדיין אבא יהודן גר כאן, נמצא כאן, הוא חי, הוא קיים. צחק אותו, יש, כמו כל העיר אבא יהודן. אבא יהודן נגריות, אבא יהודן מתכות, אבא יהודן מזון, אבא יהודן חומרי ניקיון, אבא יהודן לוגיסטיקה, אבא יהודן קבלנים, אבא יהודן, כל העיר אבא יהודן. כל העיר שלו, הכל שלו. כל כך התעשר. איך שורת החכמים רץ אליהם, נשק אותם, את הידיים ורגליים שלהם. אמר להם, רבותינו, התקיימה ברכתכם. אמרו לו, המקום ממלא חסר, שלוש מילים. תראה, שלוש מילים, כמה יש להם משקל. יש כאלו משובשים. לא, תניח את היד על הראש, לא תגיד ככה, תגיד, תגיד, מה זה אותו, אתה תגיד לו מה לעשות. אם אתה שמח עליו שעושה עבודה טובה, מה, גם תלך המכה, תהיה מבסוט. תלך הפליק, תשמח, תגיד לך, כל בסדר. תגיד לך, אמן גם טוב. אם אותו חכם, מה נפשך איש אמת, ודע להתחבר איפה שצריך להתחבר, ולמשוך את הברכה, מה אכפת לך איך הוא עושה את זה? מה? אל תגיד לו איך לעשות, תגיד לו, אתה מצמצם, אל תצמצם. בן ישחי כותב, שאנחנו סימנים של ראש השנה, רציתי שנה, תחדש לנו שנה טובה ומתוקה. אומר, בן ישחי לא אמר שנה טובה ומתוקה כדבש, למה? דבש מתוק, אבל אתה מצמצם, מה שם רוצה שנה יותר מתוקה מהדבש, למה תגיד רק כמו דבש? ששם מושך לך ברכה, אל תצמצם את הברכה, תן שברכה תבוא, ישתמח שמו. לכן אשר אדם שהוא מאוד זהיר בזה. גם המצווה הקדושה של ברכת אילנות, שדיברנו הרבה באריכות יום שני בשיעור, בעיקר על אילנות של פרי, ולא אילנות סרק, לכתחילה מינימום שתי אילנות של פירות, ולא הסתכל סתם באילן, אלא הסתכל על הפריחה, על לבלוב. יש לזה מסר, אבא אומר, כי האדם עץ השדה. תראה כל העץ, כל עץ עובר פריחה, אבל אומרים לאדם, האדם דומה לעץ, נמשל לעץ. לפני הפריחה מה אומרים? שלכת. מה קרה לנו בחודש חשוון, כסלב, טבת, שבט? 3.5 חודשים שלכת לעצים הערומים. מי שימצא במשק, בפלחה, יש לו פרסקים, יש לו כל מיני פירות, יש טבח שמור, עצים הערומים. מי שלא מבין בענף הזה, רואה את המטה של הפרסקים, מטה מלי זה טיפה שבן אדם הזה. מה זה? עצים מתים, עזוב אותך לא שווים כלום. גם בדרך כלל, החקלאי בעל המטה, גם יודע, מבין עניין. זמן השלכת, לא רק שלכת, גם עושה גזם. גם גוזם, גם צריך לדעת איך לגזום. יש מקומות אם תיגע בעץ, אתה הורג אותו, צריך לדעת מה לגזום, מה לא לגזום. אבל גם בגזעים הדלים שנשארו, גם שם הוא חותך. נראה לך, הלך על העץ הזה, אה? הוא מחכה, חכה, הוא עכשיו עשה גזם, בואו בחודש סיוון, 5-6 למניינם, תבוא לכרם, תראה איזה ברכה, תראה טריילרים, מחכים, פקק תנועה בכניסה למשק, רק לקחת סחורה, שקיות השפעה מביאים שם, לא של השפעה, של מזומנים, רק תמכור סחורה, ישתבח שבו, למה? כי מי שיש לו ברכה, ידע לעבוד, ידע לעבוד, יש ברכה, ככה זה, אומרים לנו, הגענו לברכת אילנות, זה פריחה חדשה אחרי שלכת, למור, אם באו על אדם איסורים, אל תתכעס, אל תתקצף, אל תתמרד, למה? סימן שאתה עומד לפני, פריחה חדשה, האיסורים זה כמו שלכת, סימן שאתה עומד לפני, פריחה חדשה, יש קושי, אחרי הקושי יבוא רפואה, יבוא ברכה, יבוא שמחה, לכן אשרי אדם, אשרי חלקו, מה נעים גורלו של אדם שזוכה לעשות דברים כאלה גדולים וקדושים. תראו כמה זה דבר גדול. כמה הוא דבר קדוש, כמה הוא דבר עצום, כמה הוא דבר אדיר. וזה אחד מהמסרים שחשוב לקחת בברכת אילנות. התחדשות, לא ליפול ברוח. ההתחדשות גם מצד ברכת אילנות, גם מצד חודש ניסן, יפה מאוד, מצד הזמן, שבזמן הזה נמשך רוח של התחדשות בכל העולם. יפה מאוד. הנושא הבא שיש לנו לגוע בו, זה נושא של הכשרת כלים לפסח. אז כלים,
שאנחנו משתמשים בהם משך כל השנה למאכלי חמץ, אז מאחר והם בלועים מהחמץ, אנחנו לא יכולים להשתמש בהם בחג הפסח. לכן צריך לגרום לפלוט את כל החמץ שבלוע בכלים, ונראה בזה כמה עיקרי ופרטי דינים שקשורים בזה. אז כמובן מי שיכול שיהיה לו מערכת שלמה לפסח, זה הכי טוב ונכון יותר. ברוך השם היום מכשור דרי נמשך שפע לעולם, וכמעט כל הבתים יש להם מערכת חדשה, גם משלו צ'יק צ'ק כמה שקלים תאמץ, זה יכול להעמיד מערכת של סירים, כלים, וברוך השם ברכה גדולה, גם יש חד פעמי, וגם קצת אמרו יוקר לא נורא, שווה להמשיך עם החד פעמי, וכמה כלים יפים וטובים ומבורכים, ויש בהם פרנסה, וגם ברכה גדולה ברוך השם. אז ודאי שאפשר שתהיה מערכת רק לפסח, זה חשוב, רק חשוב מאוד שיש לו מערכת פסח, להצניע אותו כל השנה במקום נכון, שלא יתערבב בו חמץ, בפרט בבית שמצויים בו בין פרט הספר שמשמרים ילדים קטנים. אז הם לא כל כך שולטים במעשים שלהם, בפרט גילאים קטנים, הם זוחלים והם מגיעים לכל המקומות, הם בין פרט הספר, כל אחד להניס לו, הם יודעים להגיע לתוך הארונות, יודעים, לכל המקומות שאתה לא יכול לחלום עליהם, אתה יכול למצוא אותם. אם אחד חיפשתי את הבן הקטן שלי, שיחי לא מוצא, אני קורא לו, קורא לו, הוא התחבא לי, פתאום אני פותח את הארון, קופס לי מבפנים. כאילו, אתה לא יודע איפה יכול לחכות לך, ככה זה חלק מה. עכשיו הם לא יודעים, יש לו שוקולד, הוא יודע מה זה, מה אם מכין השוקולד, הוא מחביא אותו, יש לו מחבוא פה, מחבוא פה, כל הבית זה מחבואים שלו, גם תחת הבלט אתם יודעים לצים, איך הם מגיעים שם, אני לא יודע, אבל משהו בטוח, בטוח. זה הורים, צריכים להיות תרנים לזה, גם שמנקים את הבית, לשים לב. רק חשוב לשים לב, גם שמנקים את הבית, משפט שאני רגיל לשחזר אותו עם אחי בית ישראל, יש לנו לזכור שהאבק זה לא חמץ, והבעל והילדים זה לא קורבן פסח. כי לפעמים, האבק רוצים לסלק אותו זה טוב, אבל עושים הרבה קורבנות בדרך. מי שקצת עומד מול העניינים של הקהל, של עם ישראל, ורואה את ה... מצוקה שבנפש של אלפים ורבבות, כל מיני סיטואציות. אתה רואה כמה משקעים קשים נכנסו ילדים ובני נוער, וכמה מריבות וסכסוכים ומחלוקות, בגלל התבטאויות לא יפות בערב פסח, בניקיון, בלחץ. זה לגיטימי שיש לחץ, אין בית שאין עבודה, כל הבתים מהעבודה בהם רבה מאוד. אבל מה עם כל זה? צריך לדעת נשום עמוק, לתכנן את הזמן נכון, ולזכור שבין כל בכל עבודה נעשית, אפשר להפוך אותה כמצוקה ומטלה כבדה שצריך להתפטר ממנה, או להפוך אותה לחוויה משפחתית מתוקה. בשתם נשיג את התוצאה שהבית יהיה נקי. השאלה במה הוא יהיה נקי. אם הוא יהיה נקי באהבה, הוא מכיל על הדוגמה בוטה, הוא יהיה נקי בדם. אתה מוכן לשטוף את הרצפה של הבית בדם? בחיים לא נכון. אם ביישת וביזית את הבן שלך ואת הבת שלך, מה זה לא דם? זה עוד יותר דם. לדם קשה. יש משפטים שאדם נתקע איתם הרבה שנים. לכן צריך לשים לב, וזה דבר שאני יודעתי, אני כל שנה מזכיר אותו כמזכיר. מזכיר באלמה, אבל כל שנה מזכיר אותו בלי נדר. לשים לב, גש נכנסים לימים האלו לשפון קצת בבית, בעזרה, בסיוע. ועזר עושה בניקיון, בארגון, לארגן את המקום, לנקות, להיות שותפים להכנות לחג, וזו מצווה גדולה. להפוך את זה לחוויה משפחתית. ואפשר. לחוויה, לבדיחותה, לאווירה נעימה, אווירה טובה, אווירה של מצב רוח. להשתבח שמולעד, יש בזה ברכה. רואים את הברכה אחר כך כל השנה. גם הקשר עם הילדים. אוסיף כאן עוד משפט. תזכרו אחי וידידיי. הילדים האלו שהם קטנים, היום הם קטנים. מחר הם יגדלו לחיים טובים, מחר הם יתחתנו, מחר הם יצאו לבית שלהם, לחיים שלהם. הבנים העיקרון יהיו נשואים עם נשים טובות, הבנות יהיו נשואים עם בעלים טובים. יזכו להעמיד נכדים, בנינים ובני נינים. לחיינו כולנו. חשוב מאוד לזכור, מחר שהבן והבת הזה יצאו לחיים טובים לחיים, מהבית של ההורים, לבית של הבעלים, לבית יחד עם נשותיהם. עם איזה מיטה הם יצאו מהבית? עם איזה דרך? מה הדוגמה האישית שהם קיבלו מאיתנו בבית? לפעמים בגלל הדברים האלו, השם מעכב את השידוך של ילדים, כדי שיהיה להם קצת יותר דוגמה אישית טובה. שיהיה להם מטען יפה לקחת מהבית.
מה הם לוקחים איתם לחיים? לוקחים איתם אהבה, נתינה, קדושה, יראת שמיים, דרך השם, דרך ארץ, דוגמה אישית, מה הם יקחו איתם? זה דברים שעשו לשכוח רבותי היקרים. אחד מהתקופות, אם לא התקופה יפה ביותר בשנה, להגיע לנפש הילדים, זה ימי חודש ניסן. דווקא עם הניקיון, עם הלחץ שלה, יום, כל, משהו, כל הלחץ שקורה בבית, זה הימים הכי יפים להגיע לנפש שלהם. אומר גם למה. במשך השנה נגיד הבנים בישיבות, בנות בבתי ספר, בפנימיות, לחץ לימודים, גם אתה רואה אותם, אין זמן. בנות משרד בבגרויות, עומס מעל הראש, בנים בישיבות, יש להם עומס עד השמיים. גם הוא מגיע הביתה, מתי הוא מגיע עם חמישי בערב, עוד לא נושם את הבית כבר. ראשון ברוקר חוזר לישיבה. זה מינימום זמן להוריד בגדים, כביסה, מה שיקרה לרוס את התיק מחדש, לא? כמעט לא מרגישים אותם. זה אם שאתה מרגיש אותם ברצף כמעט חודש בבית, קצת לפני החג, בחג, אחרי החג, איפה בא אדם לחברו, איפה האינטראקציה עם ההורים, החיבור של ההורים לילדים, האינטראקציה בין האחים עצמם, החיבור והאהבה הנכונה. ותזכרו את המשפט הבא שבעיניו הוא יותר חשוב מהכל. ילד ששבע מהבית, אף פעם הוא לא ימעול ולא יבגוד. ילד שטוב לו בבית, אף פעם הוא לא יפול למקומות לא טובים. בן ובת שטוב להם, הם אף פעם לא יחמיצו. יש כלל בעולם שאומר, לא מחליפים, סוס מנצח. ילד שטוב לו בבית, אף פעם הרחוב לא יקרוץ לו. הוא לא יפול לשום דבר. ילד שלא טוב לו, נפש רעבה, חס ושלום, כל מר מתוק. בן אדם שלא עובר קשיים. עוד לא ראיתי אדם אחד מימי שלא עבר ולא עובר קשיים. חלק ממסלול החיים זה לעבור קשיים. אתה יודע שנוסעים בדרך, כמה חשבון, חלק מהכביש העליות, חלק ירידות. גם עלייה עכשיו, לך זה עלייה, ומי שבא מכביש כנגד זה ירידה. ככה זה חלק מהחיים העליות וירידות. השאלה עם איזה כלים אנחנו מתמודדים עם זה. כדי להרוויח את נפש הילדים, צריך לקחת את התקופה הזאת כתקופה של העצמה. כל אישה יש לה אחריות כבדה על הכתפיים כל השנה, לפרט התקופה הזאת. כל אישה יראת השם, יש לה פחד וחרדה, שחז ושלום לא להיכשל באיסור חמץ אפילו בכל דור. כבר אבי רבנו אריה הקדוש, מי שזהיר באיסור חמץ, מובטח לו שלא ייכשל כל השנה, חז ושלום, בשום נדנוד של איסור, שום עבירה חז ושלום כל השנה. ודאי שאם אדם יביא את עצמו לבעיות, אז אף אחד לא לוקחים לו את הבחירה. אבל אם אדם לא יביא את עצמו לבעיות, הוא יהיה שמור מהרבה הרבה חטאים כל השנה. ואז הם נזהרו מאוד כל השנה. בפרט פסח בעניינים האלו. לכן אשרי אדם, שעם הזהירות הגדולה מחמץ, נזהר שלא ליפול במבואות אסורים. וזאת מעלת הניחותא בעבודת הפסח, להפוך את הימים של ההכנה, ניקיון, הארגון, ההתחדשות של הבית, כל האווירה החדשה של ההכנה לחג והחג עצמו, כחוויה משפחתית מקשרת ומחברת, מלאה שמחה, בני הבית, ולא חוויה של מתח חס ושלום. פרגונים, נחת, תזכרו מחמאות לא עולים כסף. גם היה עולה, היה שווה כל מחיר. היה שווה כל מחיר. בפרט שבזה אדם קונה. היה בית אחד, שהיו הורים מאוד מאוד ביקורתיים, מאוד מאוד, אבל ברמה לא נעימה. והם בטוחים שלוחים בדרך טובה. והבא לבא שלו מזהיר אותם ודיבר, ולא, ההבנות לא, או לא הבינו אותו, לא יודע מה קרה שם. וכמה חודשים אחרי שאבא נפטר, אז המשכתי לרקור בשיעורים. אז הייתי מגיע לכל השיעורים בארץ, וגם הגעתי לאותו אזור. אחד, אחרי השיעור נצועד לאוטו, ואז יהודי אחד, מביא לי איזה פתקית קטנה, אומר לי הרב, זה דיני נפשות, קצת מעבר לדיני נפשות, אם אפשר תשומת לב. עצרתי רגע, הלכתי לאיזה פינה, שם פתקית קטנה, היא מתארת שהיא לומד בבית ספר בית יעקב, מאוד טוב, מקום באמת טוב, אני מכיר, במה שמכיר,
וכו' וכו', וכבר שנה וחצי חיה בסתר עם הערבי, אף אחד בעולם לא יודע, אני הראשון בעולם שיודע את זה, והיא שואלת אם יש לה סיכוי לתשובה, ואני יכול להתחייב לה שהיא תגדל, היא תקים בית, השם מקבל אותה וככה וככה, או שהיא מראש תפרוש ותהיה מוסלמית, ותחיה אותו בגלוי, עם כל ההשלכות של זה. זה לקח לי מ-10 בלילה עד 5 בבוקר. אבל הוצאנו אותה מהביוב הזה. אחר כך לקח שנה וחצי, מורטות. מורטות את הנפש, אבל ברוך השם הייתה אחרי זה. ואני יושב עם עצמי, ועושה חוקר ככה וככה ואיך. ואחרי הרבה הרבה מחשבה עמוקה שלי עם עצמי. באתי למסקנה שהם הורים היהודים, במקום להיות קוצרים ומבקרים, מפרגנים ומחבקים, הם מרוויחים פי 1,000. וזו מסקנה כואבת. עד היום הורים שלו לא יודעים מזה, אם היהודים היו מתים בדרך. ותודה לשם ששלח שליחים טובים שהיו שליחים לעשות את זה. וכמה בנות כאלה נמצאות שם ומעוונות לא יודעת השליחים האלו. אני אזהר. נכון שחשוב שיהיה בית נקי ולא יהיה אבק? אז כבר האבק זה לא חמץ. והבעל והילדים זה לא קורבן פסח. להפוך את זה במקום לחץ לחוויה. לחוויה מתוקה, לחוויה יפה, חוויה של אהבה ושמחה ומלא פרגונים. ועוד דבר. אם זה אנחנו נסיים, אומנם התחלתי הכשרת כלים, אבל אין זמן כבר, הזמן לא מאפשר, אז יום שני כנראה אנחנו נתעסק עם הכשרת כלים. בלי נדר. נצטווינו בתורה, בשימח את אשתו אשר לקח. כל מי שהתחתן, חתם על הכתובה. בכתובה חתמנו, התחייבות על 10 דברים. 3 מדאורייתא, 7 מדרבנן. לא בגלל שמדרבנן הם קלים יותר, הכל חמור. הדבר השני מדרבנן שחתמנו עליו, והזון זה מזון, והפרנס, מה זה והפרנס? העולם הוא פרנסה. מה זה פרנסה? זה לא פרנסה שמובן של העולם להביא כסף הביתה, זה והזון. והזון זה להביא כסף הביתה, שיהיה תמיד אוכל בבית, ארונות מלאים, מקרר מלא, תמיד יש כסף בארנק, תמיד. זה אחריות של בעל, זה והזון. והפרנס, תכשיטים. פסח סוכות, מצווה להיכנס לצורף, קנות תכשיט יפה לאישה, ומקיימים בזה מצווה תעשה דאורייתא. אמרתי לחבריי כמה פעמים, זה אני נוהג לומר לחתנים, אם נפש של איש מורכבת מ-50-60 חלקים, נפש של אישה מ-600-700 חלקים. וזה חלק מאוד מאוד חשוב, עדין ורגיש מאוד, שאדם זוכה ללמוד אותו נכון, חוסך הרבה הרבה צירות. אני יודעתי זה המקום והזמן להוקיר ולהיקר את הילדים היקרים. יש לך ילדים כל כך נפלאים, כל כך טובים, עד כעס לחג, בלי לצ'פר אותם, לפרגן להם, לשבח אותם, זה מתנה יפה, תחמם להם את הלב. לפעמים זה פחות חשוב, המחיר של המתנה, כמו שחשוב באיזה לב זה בא, איזה הוקרה, איזה מכתב חם, משהו שייתן להם משהו מתוק בנפש, שילבוא אותם כל החיים. ברמות 80 שנה, זה יהיה חרות להם, יהיה שמור להם. לי יש קרוב ל-1,000 מכתבים של אבא שלי, שכתב לי. קרוב ל-1,000. לא זרקתי אחד. כולם שמורים לי. למה? כי הוא ידע איך לגשת. זה דבר נפלא מאוד. זה מתנה גדולה מאוד. ולא דבר שמעצימים את הנפש. תזכרו. ילד שמעצימים אותו מהבית, הוא לא נופל בשדה מוקשים. 2, הוא לא מאכזב. ההפך, הוא משמח. הוא מביא יבולים טובים, ואחר כך למפרע, מי שיוצא הכי מורווח זה ההורים. ומעל הכל הוא נשאר נאמן, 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 סופר נאמן, להורים ולדרך. לכן כדי לזכות לבנים קדושים, זה לא רק שילמדו תורה, זה לדעת גם לתרגם את התורה הלכה למעשה. אבא שלי, הרב יורם, אני חושב זה היה אדם, אחד האנשים העסוקים ביותר בעולם נראה לי שהיה. אני אומר את זה בכנות עם יד על הלב. ואני זוכר מגיע הביתה,
בתקופה שערב פסח, מוריד את החליפה, מפשיל שרבולים, אם הייתה מתביישת שנכנס למטבח. אני אומר לכם באמונה משהו, לא עושים 12 שעות, אני עושה בשעתיים. בגנות, לא. והם מפעיל את כל הבית. עם בדיחותה והברקות וככה, עם הכל מזיז את כל הבית. אני אומר לכם, בכל משהו לא עושים 12 שעות, אני עושה בשעתיים. וזה אווירה, כולה בה יוצאים, עבדו לפי שיש יותר קשה, והם מבסוטים עד השמיים. איך עושים את זה? זה חוכמה מה זה. אם הם הגיע ב-10 בלילה, אתה יודע, עד 3-4 בבוקר, בום, כמו 3 ימים היה מספיק. פעם באמצע היום, מתי שהם הגיע? לוקח דבר, לא עוזב, אין זנבות, אין זנבות, אין זנבות. מתחיל מסיים, מתחיל מסיים, מתחיל משימה מסיים. גם ערב פסח, אפילו להכין את הקערה של הסדר, רק הוא נגיע לסדר, אני אדבר איתכם לבד. אני אמר לכם עשרות דברים שהיה עושה. איזה חי זה. איזה יופי. תופס כל הילדים סביבו, מעסיק, תופס את כולם. אפילו הנכדים שיחיו. נולדו מה נראה לכם, משאיר אותם ככה, מה פתאום, הם גדל אותם. הם גאו בזמן, הם היו יותר איתו מאשר איתנו. היה דיוק שכל הנכדים יבואו לו לנץ. אני לא תפס אותם מהעזר, עד הערב. עד הערב, אבל לא, מה פתאום הזה, תשאיר לי אותם, זה החלק שלי. מה חסר לך מטלות? לא, הכל בסדר. הם מעצים אותם, מגדל אותם, משמח אותם. כן, נגיד, דרש מהם, אני אראה לכם. הוא ידע לדרוש מהם. כמה זה חשוב התקופה הזאת. נמצאנו לומדים שזו תקופה שאו בונה מאוד, ואני לא רוצה לומר משהו אחר. לכן כל אחד תפקיד שלו, להפוך את התקופה הזאת למנוף של הבית היהודי. אז בואו נסכם מה שדיברנו. דיברנו שיש לנו פרשת פרה, הטהרה, טהרה, התמדת הטהרה תסגל השגה, וכל העניינים של התמדת הטהרה, דיברנו שבת נברכים של חודש ניסן, אמרנו שניסן זה ראש חודשים, ראש לכל החודשים, התחלה לכל החגים, דיברנו שניסן זה התחלה, זה החג הראשון, ופורים זה החג האחרון, בכל ניסן אנחנו עולים קומה, באמונה, באהבה, בשמחה, בהתחדשות, ראש התחדשות בעולם, פרשת החודש, דיברנו גם החילוק בין אדר לניסן, דיברנו על ברכת אילנות בחצי מילה, הזכרנו גם את העניין של המסר שנלמד מברכת אילנות, הפריחה החדשה להתחדשות, כלומר גם אם אדם עובר השלכת, לא יתפס על השלכת וישבר, להגיד אני לפני פריחה, כל זריחה יש לפניה, שקיעה. אין זריחה שלא תקדם לה, שקיעה. אין לילה שלא יבוא אחריו יום. גם עובר עליך ימים קשים ואפילים כמו לילה, ישמח למה? כי עוד שעה יבוא היום. וככל שמתקרבים יותר לבוקר, החושך יותר גדול. יש כדרותא דצפרא, מה זה כדרותא? הרגעים הכי קודרים של הלילה, זה הרי בשעה לפני עלות השחר, ופתאום בום, אור בוקר זך צדיק, מתחיל להעיר השמש, עוד יום חדש לעולם, ככה גם הנפש של האדם. יש לנו מזל שם, ויש לנו מזל החודש. טוב, זה מסע כבד, לא כנס אליו. אבל גם, גם בזה אנחנו רואים את זה. זה מאוד מאוד ניכר. השרים יש את זהיר, וכל מעשיו קודש. גם הזכרנו את העניין של הזהירות, בעבודה בימים האלו, ניסיתי לגעת בהכשרת כלים, לא הספקנו זה, שבוע הבא בלי אנחנו נזכיר את הכשרת כלים, הלכה למעשה עם עוד כמה עניינים, גם כשרות המזון לפסח, גם הקניות, זה חשוב למסור את זה, אני מקווה שבוע הבא אני אעשה את זה, כדי שמישהו הולך לקניות, ידע מה לקנות ואיך לקנות, על מה לשים דגש, מה יותר, מה פחות, יש דברים שזה מכילה גמורה, שטות גדולה ופוליטיקה אחת, שראית עליהם, יש דברים שזה לא שטות, יש לזה הרבה משקל, בלי נדע נשתדל, אם נספיק שבוע הבא יום שני או חמישי, לגעת במה שאפשר, זה נעשה קצת עדין. אנסה בלי נדר, יעזרני השם, ובדעות השם גם מצד יסוד את ההלכה, וגם מה שקשור בזה. נושא אחד, שהזכרתי יום שני, לא הזכרתי היום, ברכת אילנות. גם נשים צריכות לעשות ברכת אילנות. בפרשת פרה אמרנו זה דאורייתא, כדאי להיזהר בה מאוד. ודבר האחרון, מעלת הניחותא בתקופה הזאת. מעלת הניחותא בתקופה הזאת, שהיא מעלה גדולה מאוד, וזו תקופה יפה, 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 לקשור קשר אמיץ וחזק עם כל בן ובת, עם כל נכד ונכדה, עם כל ילד וילדה. עוד פעם,
נגיד לכם עוד פעם, תזכרו את זה. זו תקופה יפה מאוד, לקשור קשר, אמיץ וחזק, עם כל בן ובת, עם כל נכד ונכדה, עם כל אחד בני הבית. בלי נגיעות, שרגולים בלי סוף, מחמאות בסוף גם צריך להעיר לו, תצפה את ההערה בעשר מחמאות לפני ואחרי. גם יכול להיות שגערת בו, זה בסדר, חלק מתפקידך כאבא, כאימא, כמחנך, יכול להיות, אבל חייב לצפות את זה גם לפרגן, איזה שטר או שתיים אחר כך להחליק לכיס שלו ולהזיק רק יועיל, מאוד פרגון טוב, ותראה שהדברים עובדים נכון. משהו מקבל עבודתנו ברצון, מזכה לגאולה שלמה ברחמים, ויהיה החג הזה חג קדוש ושמח, מזכה שחג הזה יעשות בית המקדש, בנוי משוכלל למען כן יהי רצון. ברוך השם, שמזיכה אותנו טוב ירגע, לדקדק ממש במצווה הקדושה והחביבה של מצוות מצה. תודה רבה. אתם רואים מה אני מחזיק? זה מצות מודרות מאוד, מעשה ידינו, צוות של בית המדרש, שעמד על הדקדוק, ביתר שאת, ביתר עוז, ברוך השם, בהתלהבות גדולה, בדקדוק גדול, מעל המשוער, מעל המצופה. המצות האלו נעשו בקפדה רבה, עם עשרות רבות של חומרות, וכל הדקדוקים שרק אפשר, בלי נדר, עד אחד שיד אנוש משגת, אופן הכי נפלא וטוב, עם הידור גדול, והידורים על גבי הידורים. בעזרת השם יתברך, בפרט שזה שנת שמיטה, הכל כמובן לחומרה, בלי שום צל של ספק, כל מה שהיה בדקדק, יש כאן ביתר סט, אפשר להשיג כמות מוגבלת, אפשר להשיג כאן, או בחנות למטה, לצורך העניין, מצא אינטרנט משידור, יש לנו שש נקודות חלוקה בארץ, שלם שבית המדרש, בירושלים, באלעד, בחדרה, רחובות מזכרת בתיה, קריית אתא ואשדוד. אפשר דרך המערכת לקבל פרטים של כל המקומות, בשמחה רבה, מי שאיתנו בשידור, באזור הצפון, יש ברוך השם חנות שלנו, כמו למטה כאן, של יותר חנות של הפצה, למרכז שמרכז את כל המערך הלוגיסטי של מחוז צפון, של המאיר לארץ, נמצא בקריית אתא, רחוב המגינים 6, 100 מטר מהישיבה של האדמו"ר מקווה. ליד פיץ השמש, יש שם חנות הפצה עם כל הספרים, כל התוצרת שלנו נמצאת גם שם, גם מצות נמצאים שם, הכל נמצא שם. ברוך השם גם זכינו, ברוך השם לפתוח כאן מכון סתם, מודר מאוד. זה כדרך אגב, לא מעניין, תפילין, מזוזות, ספרי תורה, מגילות, הכל נכתב כאן, בידור כאן, מספרים שלנו, גם זה אפשר דרך המערכת, גם פה, גם שם אפשר להזמין, הכל עובר בלי נדר, בלי נדר תחת העין שלנו, בלי נדר, עם אנשי מקצוע ואנשים קדושים ותיאורים, בקיאים בהלכה, בקיאים במה שצריך, והכל יהיה לשם יחוד קודשה ברוך הוא שכינתה, בשמחה ואהבה, בחפץ לב. העיקר שלא להגיע לחג בלי המצות האלו. בזוהר הקדוש כתוב, על המצות האלו נקראים מכלא דאסוותא ומכלא דמהימנותא, מאכל הרפואה ומאכל האמונה. מי לא צריך רפואה, מי לא צריך שמירה והגנה. אומר מרן החידה הקדוש, החידה היה תלמיד של אור החיים לפני 250 שנה, הוא אומר, כל אדם צריך לבקש רפואה, גם הבריא, יבקש תמיד שתמיד הקדוש ברוך הוא בריאותנו, בכלל הבריאים. דעו לכם, כל הרפואות יש במצא. היה פעם, אספר לכם סיפור אחד, בא אצל בן איש חי, אדם אחד, בר מינן, שאשתו קיבלה איזה חול ישים משמור, חס ושלום, חס ושלום, משהו רע מאוד, משהו קשה מאוד. והרימו ידיים, ואף אחד לאדם הזה. עשה בן איש חי מה שעשה, נכנס לחדר, עשה קמיה. סגר אותו בכמה סגירות, אגבי סגירות, אמרת לו את זה על החולה. התלות את זה. אבל שאף אחד לא יפתח. תלו, זה אחרי 10 דקות חזרה לעצמה, כאילו כלום לא. כאילו כלום לא. זה לא יאומן. עבר איזה 20 שנה, כבר נפטר בן איש חי. ואז עוד מישהו חלה שם, באותו חולי, זה אישה אחרת, אמרת אוויר הקמיה. זה יוריד את זה שמה. ופלא, הנה עברי הזה. אמרו, בא אחד החכם לפתוח, מוס, בן שלך אמר לפתוח, הוא היה מקובל גדול, מה אני יכול לפתוח? פתח ראה שם חתיכה קטנה, שהעוגה כתוב, העוגה של שבת. העוגה של שבת שבן שלך התירו את זה רפואה איתו עושה. כף החיים מביא, שלוקחים חתיכה מהמצה, תולים בקצה של החדר, שמירה מכל מרין בישין. עשרות של דברים שלא יכולים להזיק את האדם כל השנה בשביל חתיכת מצה. חכו, כשאני אדבר עליה לסדר, הוא כמה דברים יש בזה. תראו בגדה של המאיר לארץ, יש סודות גדולים בדבר הזה. לכן אשרי אדם שזהיר בזה. דבר נוסף, זכינו ברוך השם, תביא לי הגדה. לא משנה אחד משתיהם,
יש לנו גם אגדה שלי עצמי לקח הרבה זמן חסד השם לעבוד עליה, אפשר גם שני. זו אגדה הראשונה שלנו, זה אותו דבר, זה הציוונית, רק גרפיקה שונה, המלט זה אותו מלט, למעשה זה כתיבה שלי, בזרת שמסיעת לשמע, שתלתי כאן עשרות עד מאות הנהגות של הרב אבא עליו השלום, מאוד מאוד חי, מאוד מוחש, זה כמעט להרגיש את הרב יורם בליל הסדר. אלא שאוספתי כמה הנהגות של הרבותם בעלי החסידות ובעלי הקבלה, אבל רק מה ששייך לשפה שווה לכל נפש, כדאי כל אחד ידאוג שיהיה לכל בני הבית, לפני גמר המלאי. שנים שעברו חסד השמה שהתפסנו לגמר, השנה יש קצת במלאי כרגע, אבל עד פסח לא יודע. מי שגם איתנו בשיעורים בימי שני, כדאי שיהיה לו גם ביום שני בשיעור אגדה, כי אנחנו מהשבוע כבר ממש נצמדים לספר די הרבה, רוב השיעורים בפנים, ומתוך זה אנחנו נרוס, גם שנוכל להספיק את עניין ההלכה והנהגה, וגם שנספיק לעבור על אגדה עצמה, להכנה ליל הסדר, לכל החלק המעשי של הלילה, עם הרבה מעלות ודברים שאפשר, אפשר הכל להשיג למטה בהכנות למטה שבית המדרש, מרכז ההפצה, ויהיה הכל נחת ליצרנו, ובדעת שמעילוי לשכינה הקדושה מכל זה, והקדוש ברוך הוא יגדור פרצות מעם ישראל, והזכות של רבי חיים קניבסקי והרב הקדוש הזה רבי דורון אורזיליו, הגנו עלינו אלף המגן, יהיה כפרה לאחינו בית ישראל בכל מקום שהם, נשמע מתבשר, בשורות טובות, המליצו טובה ברכה בעדנו, בעד הקהל הקדוש, יזכו לאריכות ימים, שנים טובות, נעימות, בסוף השמחות, אתם שלום ותכם שלום. נשמע מתבשר השנה בשורות טובות, ישועות ונחמות, ויהי רצון, שכל מי שהגיע לכאן, הבנות שלו צריכות זיווג, או הבנים יזכו השנה הזאת. מי שצריך רפואה, יזכה. מי שצריך בריאות טובה, יזכה. מי שצריך שלום בית, יזכה. מי שצריך כמה גרם משכל, תמיד מועיל. מי שצריך ככה, זה דירה חדשה, זה התחדשות, פרנסה, או שמחה, או סייעת לשמע בבית, ישתחרר כמה דלתות, הכל ייפתח, ביתר שאת ויתר עוז, אמן כי ירצון. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. אז יש קבל רבי חיים קניבסקי. והחוכמה מאין תימצא באיזה מקום בינה, אשר אדם עושה חוכמה דפק דומה לבן אורה ותומכה שצפנת לריחה, פעלת הלכות סיבך נגד בני אדם אשרי, שיראת עוד לילה צבאות החפץ מודי עזרו חסודים וכבוד, נראה לנו המשקיעות המנוחה נכונה בישיבה לנו המעלה קדושים וטהורים, כי זוהר כי המהירים מזהירים חילוץ, יצאים ממך פרת השם וחכת פשע, קרבת ישע, וחמלה וחיינם לפני צור שוכן מעונה וכל הכתבה, חיי עולמם בה השם תמנת נחיצת נפש הרנשמה של הרב החסיד הקדוש רבי, יש מריהו, יוסף חיים, בן יעקב, ישראל קניבסקי, וגם רבי דורון אורזיליו, בחיים שתרה מסורך, עד נהייתי נחם בגן עדן, התפטרום גם, חייה רומי גם הרוח, עד נהייתי נחם בגן עדן, התפטרום מעלמד נקודת אל המרש, מעבר המלך, וחם וחוס עליהם ורחם עליהם, ישב בן מריהם רוח, עד נהייתי נחם בגן עדן, התפטרום מעלמד נקודת אל המרש, מעבר המלך, וחוס עליהם ורחם, ושכם עם שלום, כי תכתיב יבוא, שלא נכון, שכם אותם נכון, נכון, וכו בני עשר שרובים מהם, בכלל הרחמים והסליחות, וכן ירצו נאמר, מנתברך שמו של מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא כל הקהל הקדוש הזה, כלל כל הצופים המאזינים שאיתנו בשידור, השם מה קדם, מה יברך את העם, זה כי העם שפע וברכה, שמחה ובריאות, נחת ושבה מציאותכם וחודשי החסד, וכן ירצה ונאמר, אמן.